תראה מה זה, הוא מונה את, את הכדורית לאחר השטוח. נכון. הישר, הוא לא מונה את זה בסוף. נכון. ועיגול בהצלעות שווה, הוא מבין שזה... זה דיוק יפה, לא אני מצאתי את זה. אשר ססי, ראשי תיבות, אשר ססי, א' סמך. חלק א', פרק סמך במורה. כן, הוא זה שפתח את, את כל עניין הכדור, הוא גילה את זה, שכדור זה משטח עגול, ולא תפוח. אולי בוא לשיעור זה כיפה, הבינו כיפה, כן. נסביר להם שאשר ססי משם אחורי קלעים למקרה שיורידו אותנו. כן, אשר ססי למקרה שיורידו אותנו, אז הוא... הוא ימשיך את הדרך. מה יש להם כבר לעשות? כן, תרגיל לנו שעבר קצת, נו זהו, נעלתם הכל, אני רק רוצה שכולם ישבו ונתחיל ופחות דיבורים. ויותר מעשים בעזרת השם. טוב, ניר, רצית לשאול משהו בתחילת השיעור? כן. אז אני אפתח עם השאלה שלך. מי שאין לו כל צורכו, יש לו כסף, כן. אבל אין לו כל צורכו, יכול לעבוד שעות נוספות, או פה מדובר רק על מישהו שיש לו כל צורכו, שלא יעבוד שעות נוספות. אז מי שואל שאלה יפה, מי שעכשיו יש לו דוחק בפרנסה, והוא עובד את מה שהוא צריך לעבוד, ולא מספיק לו, נכון? זה מה שאתה שואל. אז כמו שלמדנו רבנו בחי אומר, אתה תעשה את שלך, והקדוש ברוך הוא יעשה את שלו. השאלה, אם התוספת הזאת היא מבטלת אותך ממה? מתפילה, מלימוד תורה, מה היא מבטלת? אז אם באמת חסר לו, יכול להוסיף פה שעה, שם שעתיים, פה יכול. אבל בתנאי שהדבר הזה לא יהיה קבוע. זאת אומרת, שאם יזדמן לו, בסדר? אם הוא נמצא ממש בדוחק, כי זה כבר הוא צריך לעשות השתדלות טיפה מעבר. בסדר? טוב, אז אנחנו, הכל נעול שם, בסדר? אפשר להתחיל? אליה, סגור את הדלת הזאת, בבקשה. לא, לא, בסדר, בסדר. טוב. כן, סגור את הדלת. יאללה, זכינו בעזרת השם. עוד צילוק אחד שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם לא מנע את זה מבית הכנסת, בחוכמתו התברך, השתבח שמו לעד. וכמו שאתם רואים, שהם לחוצים. לחוצים מאוד מאוד. ראיתם את יוליוס ג'וסף קריסטופר ביטון? ראיתם איך הוא השתגע בזה? אה? ראיתם אותו? אוקיי, עושה לא רק, זה מפריע לי הפתיחה. ראיתם איך הוא השתגע? איך הוא אמר? יוליוס ג'וסף קריסטופר ביטון? עמד בערוץ 2.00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 .
בעלי הקבלה, זו האמת, כולם יגבו את הדין כל שושלת הקבלה, כאילו יש בכוחם לגבות דין. אז אנחנו נענה לו בעזרת השם, זכות התלמוד וזכות התורה הקדושה שספר האופל, התמה, בא לבזות ולמעיט אותה, בעזרת השם זכותם, בעזרת השם בשמיים יעמדו הזכות שלהם, שכל אלה ייכחדו מן העולם. אמן בעזרת השם. ואנחנו גם נענה לו במאמרים, סדרת המאמרים תיקרא יוליוס ג'וסף קריסטופר ביטון. לא סתם בחרתי בשם הזה, מכיוון שהוא היום היחצן הראשי של ה... קבלה מזוהמת, והוא מוכר סגולות לעם ישראל, והוא מלא אותם בדברים, ונותן להם להיות עוזי הזויות עם שמני זית, ועין הרע, תשני, שימי פה מים, שם זה כאילו זה איזה מטאפורה מגית להינצל מכל מיני דברים. אז אנחנו בעזרת השם ממשיכים כרגיל, חובות הלבבות לרבנו בחי אבן פקודה, שער ביטחון, איזה פרק אבי היקר? פרק ד', איזה חלק היינו בשיעור הקודם? סיימנו חלק A. סיימנו חלק 50, נשאר לנו שישי ושבילי. שישי יהיה חונה היום, שבוע הבא, ויש לנו חלק השביעי, זה ממש קצר. שלוש שיעורים, סיימנו פרק דן. היום להפתעתי, לא ידעתי שלשם אני מגיע, היום רבנו בחי בן פקודה, רק מי שמבין את ענייני האופל, ומי שלומד רמב״ם, והתבהר לו מעשה המרכבה בשיעורים, מבין מה שרבנו בחי כותב. אנחנו נתחיל. הנה בשיעור היום, רבנו מנמדנו את החלק השישי, בעניין הביטחון על הבורא יתברך. ומסביר. מה לפי דעתכם מדבר רבנו? מה הוא הולך עכשיו לדבר? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. מה הולך לדבר רבנו? אומר רבנו. אבל פירוש החלק השישי, כלומר פירוש החלק השישי בעניינים שצריך האדם לשים מבטחו על הבורא יתברך מתוך שבעת העניינים. הוא הביטחון סגי על ענייני שכר העולם הזה.
מה יש ביטחון על השכר העולם הזה? מה יש לפתוח בבורא? שכל דבר ודבר שאתה תשמע קורסה זה שאם תעשה מעשים טובים ותשמור תורה ומצוות ותיתן מעשרותיך ותבוא להתפלל וכביכול תחסוך, מה זאת אומרת? כאילו תבזבז במרכאות את זמנך, אתה בא לשיעור תורה בזבוז זמן, יכלת עכשיו לצאת עם האישה לחוף הים לטייל, יכלת ללכת לקולנוע, כל מיני דברים לעשות, אתה עכשיו מה? אתה מבזבז את הזמן שלך, אתה משקיע אובר, אתה עובד ואתה משקיע ואתה בא ואתה מבזבז את הזמן בשביל השם. חייב להיות לך ביטחון על הבורא יתברך שאתה תקבל את השכר שלך. זאת אומרת, אם אתה מפקפק, אם אתה מפקפק שאתה תקבל שכר בעולם הזה, לא בעולם הבא, לא מדברים עכשיו בספציפי בעולם הבא, אם אתה מפקפק שתקבל שכר בעולם הזה, אין לך ביטחון בשם. אתה לא באמת יודע מי זה השם, כי הקדוש ברוך הוא לא ינטוש את עבדיו. הוא לא ינטוש את השליחים שלו בעולם. השם לא נוטש בני אדם. בסדר? אז אומר הרב, ושכר בעולם הבא. זאת אומרת, אנחנו מתעסקים בו בשני דברים של ביטחון. מה אנחנו מתעסקים? הביטחון על האלוהים בענייני השכר בעולם הזה. הביטחון על האלוהים בעולם הבא. מה זה בעולם הבא? שאני יודע שבן אדם אחרי שיפטר מן העולם, מה הוא צריך לדעת? מה הוא צריך לדעת? שהקדוש ברוך הוא ייתן לו שכר. איזה? אתה יכול לתאר לי מה יש בעולם הבא? לא. מה יש אחרי המוות? למה? אופל, דף למד א' ועלה, כמה עמודים מתאר? מדור ראשון, מדור שני, מדור שלישי, מדור רביעי, מדור חמישי, מדור שישי. האופל כותב שמי שמבזה תלמידי חכמים בלב, אז הוא יהיה במדור רביעי בגיהנום. רק בלב, הוא לא מסתדר, הוא יהיה במדור רביעי בגיהנום. ומי שרואה מישהו שהוא עני ולא נותן לו צדקה בגלל שקשה לו, הוא יהיה במדור חמישי. כמה שטויות, ופה במעמד הזה, פה, לימדנו את כל ההיכלות האלה, כמה שיעורים, אליאל. היה זה 6-7 שיעורים. הסדרה הזאת הוצאנו אותה בדיסקים, וזה נקרא היכלות גיהנום. פה לימדנו, אותה זה אליאל, באיזה תקופה? בתקופת הקוקורונה, נכון? בתקופת הקוקורונה נתנו פה שיעורים כל לילה, מ-12 עד 2 בלילה, פה, הנה ברוך השם, זוכים עכשיו לחפר על המקום הזה שפה. אבל רגע, איך חייבים? אבל הרב אומר, יהיו כתלמידים המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל שכר. כן. כאילו, המטרה שלנו בעבודת השם זה לא בשביל השכר. נכון. משום שהוא מישהו, אז ראוי שלא. לא, את הרב, לא את הקדוש ברוך הוא. לא, זה משל על השם יתברך. שאדם לא צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא על מנת לקבל שכר. אבל בסופו של דבר הוא יודע שהוא יקבל שכר. איפה אנחנו רואים את זה? בתורה. והלכתם בדרכי, תקבלו. לא הלכתם בדרכי, לא תקבלו. זה לא העיקר. התורה דיברה עם הבן אדם בראש שלו. הבנת? אז מה העיקר האמיתי? להשיג את השם. כל הדברים האלו של בן אדם יש טובות והנאות ואוכל ושבת, זה גורם לו להשיג את השם. איפה אנחנו לומדים את זה? שאדם עני, אין לו דעת רחבה. אישה נאה, דירה נאה, מה כתוב? מרחיבים דעתו של אדם. עם שעה שיש לה קרחת, כמו שאומר התמי הזוהרי, מה, זה יכול להרחיב דעתו של בן אדם? יכול לשבש אותו. הוא רואה בחוץ את כל הפנים, את הכל, מה הוא רואה בית, מה זה אשתי עם קורחת, אבל לא, יש את האופל. עכשיו, במאמר הבא על כיסוי ראש, אני כותב ככה בסיכום, בעזרת השם, תסתכלו מה אני כותב, דבר יפה. ממש, המאמר הבא, אני אמרתי גם לאנשים, שאם יש להם הערות, אני אשמח לקבל, אבל יוצא במאמר הבא. אישה שהולכת עם פאה היא יותר חמורה מאישה שהולכת בלי כיסוי ראש ששערה אסוף. למה? למה? מדין דת משה, מדין דת משה, השיער של הראש הוא צריך מה להיות? מכוסה. מדין דת יהודית, השיער של הראש אסור שהוא יהיה פרוע, מפוזר, שרואים אותו מכל מקום, בסדר? אישה שהולכת עם פאה נוכרית, כל מי שיקרא את המאמרים יבין וישכיל שאישה שהולכת בגילוי ראש, אבל השיער שלה אסוף בצורה כזאת או שצמוד לפה, היא פי 100 יותר טובה מזאת שהולכת עם פאה נוכרית ומסולסלת. למה? למה? כי זאת שהולכת עם פאה נוכרית עברה בשתיים. במה עברה? עברה בדת יהודית, כי הפאה שלה פרועה, בסדר? ועברה במה? דת משה, שאין לה יקר שיש את איש. אז יוצא שמחשפי האופל, תראו מה גרמו לכמה קהילות של חסידות ודברים, מה הם גרמו? שכולם מה יעשו בגלל האופל? הם מפחדות הרי שיראה שיער משערותיהם בבית, אז הם עושות גלח. שכם לא יבזבז איזה שערה. והם עושות גלח, ואחרי זה מה שמות? פאה. הולכות עם פאה בחוץ, ומה? תראה מה זה האופל, השחית אותם גם על דת משה וגם דת יהודית. כתבתי את זה בסוף המאמר. וגם שלום בית. וגם שלום בית, שזה הכי חמור, שהרי אישה נאה ודירה נאה, איזה אישה נאה יכולה להיות עם קרחת? כן, כי אז לבעלה עם חוירת. ברור. ולחוץ לגברים האחרים. או, זה עוד תוספת, שם מרחם. ואזכיר כאן ואומר, ככה אני מסיים את המאמר השני,
שכל מי שיקרא את סדרת המאמרים הזו על ענייני כיסוי הראש, ומנגד דת יהודית עד סוף המאמרים שהיו, ושיבואו, יראה ויבחין שכל עניין אבל הפאה נוכרית שהתירו שוחרי המגיה ודומיה, נכשלו בקשל חמור מאוד. ואישה נשואה, אשר הולכת עם שיער אסוף ללא מטפחת, טובה פי כמה מאישה נשואה שהולכת עם פאה נוכרית שחצנית ומגרה. שכן כל עניין כיסוי הראש הוא על מנת שיהיה ניכר שזו אשת איש. זאת אומרת, אישה שהולכת בלי כיסוי ראש והיא נשואה, אז מה היא גורמת? היא יכולה לחלל את הארץ. לא משום צניעות בהכרח, אלא משום מה, לא יודעים שזאת אשת איש. אז יכולים יותר לקרוץ לגבר יכול ברחוב להתחיל איתה, אבל אישה שהולכת עם כיסוי שמחסה ראשה, מה כולם אומרים? תמיד היינו בתור גם בעבר, מה היית אומר? באדם היה אומר, אני לא הולך עם אישה נשואה, בחיים לא משנה מה יהיה. איך הוא יכיר זאת אישה נשואה? איך הוא לא יבוא אליה? איך? כיסוי ראש. ורגע, וזאת שהולכת עם פאה נוכרית, הולכת ברחוב, איך אתה יודע אם זאת נשואה או לא? איך אתה יודע? יוצא שההיכר שלה אין היכר. הרב, זה יותר גרוע. מה? זה אומר שכשיש שם גלחת את הראש שלה, אז בבית היא נהיית מכוערת לבעלה. זה מה שהוא אומר עכשיו. מי אמר את זה? לא, ניר. זה יותר גרוע, כי בחוץ היא מתייפפת בשביל אחרים, בבית היא נהיית מכוערת לבעלה. בדיוק. זה נזק יותר גדול. לפחות עם השיער שלה. בדיוק, בדיוק. בדיוק, יפה מאוד, יפה מאוד. אז בכל אופן, אנחנו רואים שניר, מה ששאלת השאלה, השאלה יפה. התורה אבל דיברה, רבנו בחיים מסביר את זה בשיעור הבא, שהתורה דיברה, גם מסביר הרמב״ם, כמו הבני אדם. שאתה מלמד ילד, ואתה רוצה שהוא ילמד תורה, מה אתה אומר לו? אתה תלמד תורה כדי שתשיג ענייני המרכבה. מה אתה אומר לו? אני אקנה לך משחק, ואני אתן לך זה, ואני אפנק אותך, ואני אתן לך. אז הוא אומר, וואלה, אני אוהב את זה. ואז הוא גודל, אומר הרמב״ם בהקדמה לפרק חלק מסנהדרין יוד א', ואז שהוא גודל, אתה אומר לו, זה משהו אחר, ואז הוא כבר לא יסתפק בסוכריה, הוא יגיד לך, מה זה סוכריה? תביא לי אוטו. אחרי זה שיהיה לו אוטו, הוא ירצה יחתה, לא יתאים לו אוטו, מה אוטו, אבא? מה זה אוטו? זה כלום. ככה הקדוש ברוך הוא הביא לנו כדי שאנחנו נתרקח ונעלה, שלא נדבר על האלה שלימדו קבלה, כמו אתם יודעים באיזה ערוץ, הוא מלמד קבלה. אנשים שאין להם מושג, וזה כאילו, כביכול הם חושבים שזה קבלה אמיתית, ולא סיימו שס, לא סיימו פוסקים, לא סיימו כלום, והם לומדים קבולה. איך אתה מלמד אותם עניינים שהם גבוהים? אסור. איזה סיכלות. טוב, אז רבנו מבאר ככה. אשר יהיה אדם ראוי לו רק במעשה הטוב שבחר לעשות בעולם הזה. זאת אומרת, איך מקבלים את השכר בעולם הזה ובעולם הבא, על ידי מה? שאתה בוחר לעשות טוב. שהגמול, על שני סיבות. מה זה גמול? השכר בא לבן אדם על שני סיבות. שכר רק בעולם הזה בלבד, בשתי סיבות, ולא לעולם הבא. מה זה אומר? יש מעשים טובים שאתה תעשה, וזה לא הולך לך לעולם הבא. אתה לא מקבל שכר אחרי המוות. אתה מקבל את הדברים האלה לפה, לצורך פה. ויש דברים שאתה עשית, ואתה תקבל לעולם הבא. אז רבנו בחיי כותב, יש דבר שיש שכר רק בעולם הזה בלבד, ולא לעולם הבא. בעבור המעשים הטובים. ויש שיעשה אדם מעשים, ויקבל שכרם רק בעולם הבא. זאת אומרת, יש מצוות שאתה תעשה, שאי אפשר לשלם לך בעולם הזה. דברים שעשית שאי אפשר לתת לך בעולם הזה, אין סיכוי. מתי תקבל אותם? אחר המוות. לא. אה? מה, יש משהו שהשם לא יכול לעשות? לא שהוא לא יכול לעשות, כי אי אפשר בגשמיות לתת לך. כמו מה? פשוט ביותר. אתה יכול לדעת, סתם דוגמה, מי זה השם? מה הייעוד הכי גדול שלה? שאנחנו לומדים את כל זה, ואנחנו מייחדים אותו יתברך, לא מייחדים. מה אנחנו זוכים אליאל? להכיר אותו, להשיג אותו, תראו את השכל שלנו היום, ותראו אותו לפני שנתיים. איזה פגנים, איזה מגים, חשבנו שהאל הוא ככה, והאל הוא ככה, והאל הוא ככה, ואלה של האופל חושבים שהם מתפללים לזה איראן פינת המן, וכו' וכו'. תראו איזה סיכלות. אז שאתה זוכה, שהרב מלמד אותך דברים טובים, מה אתה זוכה? להכיר את מי? את מי שברא אותך. אז זאת אומרת, יש דברים שאי אפשר לשלם לך בעולם הזה. ויש דברים, מסביר הרב, ויש שיעשה אדם מעשים טובים, ויקבל שכרם בעולם הזה ובעולם הבא. כמו מה? כיבוד הורים. יפה, המשנה בפאה מה אומרת? אלו דברים שאין להם שיעור. הפאה והביקורים והרעיון וגמילות חסדים. ותלמוד תורה, נקודה. אלו דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, שים להם. מה זה אלו דברים? משמע ששאר הדברים שהאדם יעשה חוץ מאלה, לא אוכל פירותיהם בעולם הזה, הם נשארים לעולם הבא. זה לא בכלל או לא בהכרח? אה? לא. רק מה שהמשנה אמרה פה, שלום, שי נהרי יקר, התגעגעתי לך, לא רק איתך בשיעורים. זה עם חיי אמיתים, הרב. מה, באת עכשיו עד נהרי, על הפה לשיעור? עד נהרי באת? אז... בבונקר. הרב, כמו כבוד המת.
וגם כאילו, אין לזה כאילו... מה? שכר שהוא כאילו... בוא נראה. אי אפשר להחזיר לך שכר. בדיוק. ותלמוד תורה, ואלו דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, והקרן קרן לא לעולם הבא. זאת אומרת, זה שבט וזה כמה דברים שאתה זוכר אותם גם פה וגם בעולם הבא. כמו מה? כיבוד אבל. גמילות חסדים, הבאת שלום בין אדם לחברו, שניים מסתכסכו, אתה בא ומסדר ביניהם. ותלמוד תורה כנגד כולם. רק אלו, זה מה שמסביר, כאילו זה מה שמובן מדברי רבנו. רק באלו הדברים, אדם מקבל גם פה וגם שם. שאר הדברים, כמו מה? נגיד שאדם עושה צדקה. איפה הוא מקבל? לא כתוב, גמילות חסדים בכלל צדקה. אדם מניח תפילין, איפה הוא מקבל את השכר? לא יודע. לא צריך לחקור. רבנו לא, המשנה לא כותבת שהוא מקבל בעולם הזה. הפירות הם לא פה. יש קרן ויש את הפירות, נכון? אז הנחת תפילין, איפה מקבלים? מצוות סוכה. משמע לכאורה שפה. תעשה את המצוות, אלא תקבל פה. לא הולכות לעולם הבא. אבל פה זה משהו זמני. מי אמר שמקבלים בכלל? אבל פה, פה זה משהו זמני. לא, רבנו בחיי בא לתת לך נקודה, נקודת מבט כזאת, שאתה עושה מצוות, יש סוג של מצוות שתקבל את השכר רק בעולם הזה. הם לא שייכים לעולם הבא, כי אתה עושה אותם בשביל שאתה תוכל להמשיך להכיר את השם. השכר בא לך כדי שתכיר את הבורא, בסדר? אין לזה שום קשר לעולם הבא. יש מצוות שאתה תעשה אותם שהם ילכו לעולם הבא בלבד, אי אפשר לשלם לאדם פה. כמו השגתו, התברך, דברים גבוהים. ויש דברים שאתה תקבל אותם גם פה, והקרן שלהם קיימת לעולם הבא. זה מה שמסביר הרב. אז יש שילוח הקן. אה? שילוח הקן. שילוח הקן כתוב פה, וערכת הימים, רק פה. כן, מה שמה ככה, מרבנו. הרמב״ם אומר בכל מקום שכתוב וארכת הימים מדובר על העולם הבא. שמה? הגמרא אומרת על שילוח הקן שזה מדובר על... לא, נכון, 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 אבל נכון, הם אומרים שמה הם אומרים, מביאים את המעשה שאחד שילך קן, ומזה אבא של אלישע אחר, כאילו אמר איך זה יכול להיות? אבל אני חושב שרק כדי, הם באו לדרוש רק כדי לדחות את זה, שעיקר הדבר הכתוב הזה זה לעולם הבא. לא ייתכן שאדם בעבור, אני אומר, הדבר הזה בלבד, יזכה לך העולם הבא. כי כתוב, הערכת הימין. בסדר? אולי זה, אולי זה באמת אתם צודקים לעולם הבא, כי כתוב ש... הרמב״ם אומר איפה שכתוב, אני זוכר שהרמב״ם אומר כל מה שכתוב, הערכת הימין זה לא... לא הרמב״ם, כי הכיבוד הווים, כל הדברים האלו, כי לא ייתכן לומר הערכת הימין, ואדם נפטר מוקדם. כי אתה רואה שבני אדם שגם מכבדים את הוריהם, לא מעריכים ימין. כן, כן, כן. אז יכול להיות שזה לעולם הבא, כן? שכתוב תורה. תלמוד תורה כנגד כולם, זה מדבר על שאתה עושה כיבוד הורים, לא מסבירים לך יותר מדי. צריך לבית את ההורים, אין פה, אין לי זה, בתפילין זה פשוט, סוכה זה פשוט, אז כל דבר שהוא קשור יותר מצוות התורה, זה כאילו השכר גם פה, זה השכר. וגם תלמוד תורה כנגד כולם, זה לא מחליף כיבוד הורים, אלא בא תורה ולמד אותך איך להיות בן אדם. נכון, נכון. אז, למה תלמוד תורה כנגד כולם? כי מי שלומד תורה, בוודאי שיהיה לו את כל זה, כיבוד אביהם, יהיה גומל חסדים. כי יש אנשים שלא לומדים תורה, מכבדים את ההורים. יש אנשים שלא לומדים תורה, ויש להם גמילות חסדים, והם רוצים להביא שלום באדם לחברו. אבל בא המשנה ואומרת לך, שתדע לך, מי שלומד תורה זה לא כוח מגי שיהיה לו שפע מלמעלה. הלימוד תורה שלו יתקן אותו שיהיה לו טוב עם כולם. הבנת איזה יופי? אלא... עכשיו נכנס הרב לדבר יפה, דבר מדהים. אלא שלא פורש לנו בתורה, ביור זה בער יותר. במה? אומר, כשבן אדם עושה מצוות, לא כתוב בתורה מה הוא יקבל, ביור יותר. מה זה לא כתוב בתורה מה ביור יותר? מה הוא רוצה לומר? לא מפורש בתורה את הדברים שהוא יקבל, א', ב', ג', ד', כמו במה, שימו לב. כלומר, שלא נתפרש בתורה יתב עניין השכר וכיצד נקבלו, ומה עניינו לפרטי פרטים. ובעבירות כן נזכר? איפה? במה? שמחלל שבת. מחלל שבת מות יומת. בסדר, אבל כתוב גם מי שעושה מצוות, ארך את הימים. יש הקללות, שם בכן. אה? הקללות לא, זה לא קשור, זה כללי. בחרה, השם בכן. זה כללי, בחרה. הלאה, זה לא, גם בתורה כתוב. אז רבנו לא נופל לזה, אדם שגזל מחברו, שהוא מחזיר לו את הגזל, מה הוא נותן לו? מוסיף לו, נכון? שבר כל הדברים האלו, אז התורה... בעבירות, שבאדם עושה עבירות פירטה לו, שריפה, סקילה, ערג, חנק, אבל שבאדם עושה צדקה, מה התורה אמרה? יהיה לך טוב, אבל לא פירטה לפרטי פרטים, לא אמרה לך ככה, ככה וככה תתקבל, פי 200 אתה תקבל, נתת צדקה, תקבל פי מיליון, נתת צדקה, תקבל פי כמה, אין פירוט כזה בתורה. לא יודע למה, לא יודע למה, רבנו רק אומר, אלא שלא פורש לנו בתורה ססון, ביום זה ביותר, אומר, אבל הבטיח הבורא לעמו הנבחר, שכר כולל על מעשה כולל. בכללי דיבר איתך שאם תשמור את התורה אל לך טוב. לא תשמור את התורה אל לך רע, אבל ברע
פירט לך לפרטי פרטים. אמר מה, איך וכמה, אז אומר הרב, כמו שפירש המעשים, שעושיהם חייבים סקילה, שריפה, הרג, חנק, ומלכות 40, ומיטה וקרד, ותשלומי כפל, ותשלומי 4 ו5, למה לא אמר לי את זה במצוות? למה שיגיע למצוות צדקה, למצוות סוכה, למצוות תפילין, לא אמר, תפילין, תקבל פי 4, תעשה ככה, יהיה לך טוב, אתה תתענג, תהיה זה באיזה יחתה, באיזה זה, למה לא אמר? יפה, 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 זה הולך בכיוון שלך נראה לי. לא, יש בחירה בשתי הדברים שאתה מוציא מן הכוח אל הפועל חושב, הקדוש ברוך הוא החליט אם מגיע לך או שהוא ימנע ממך בעבירה. לא, יש לך בחירה, מה זה אין בחירה? אמרנו, לא כתוב בתורה נגיד איזה מלאכה אדם, זה אדם. נכון, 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 אבל פה זה משהו אחר, זה עניין העבירות, רוחניות. כן? מה שהוא אמר, ששון. שלא יזלזלו גם במצוות. שמה אמר אחרי זה? שלא יגידו, אוקיי, זה לא יצא לי מתחיל. אז למה לא חשש בעבירות שיזלזלו ויקבל רק משהו קטן על זה, וגזל שיחזיר רק זה? לא היה מודיע על גזל, והיה אומר, וואי, נחשוב שיש עונש חמור. ונזק, שור, בור, ושן, ואש, ונותן מום באדם, ושולחת יד, במבושה, והמוציא שם רע, והדומה לזה, כל הדברים האלו בעבירות, התורה פירטה לפרטי פרטים, מה משלם, איך משלם, כמה, מה, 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 אבל במצוות? לא, דבר כללי, תלך בתורה שלי, יהיה לך טוב. יעני, אם לא תלכו, יהיה לכם רע. אבל טוב, מה שטוב לי, לא בטוח טוב לשני. כל אחד יש לו את הדברים שהוא צריך, אתה לא יכול לכלול. כן, אבל אדם שגנב, הוא צריך להחזיר פי כמה וכמה, יכול להיות שהוא עני. לא מתחשבים בו. אז אתה רואה שמה שטוב לו פה, גם פה, רע לשני, בגניבה. כן? כי אמרנו שבדרך כלל הקדוש ברוך הוא נפרע מן האדם בעולם הזה, בעבירות. זאת אומרת, לכן כן פירטו לנו בדיני נזיקים וכל הדברים האלה, כמה לשלם לו ויותר, כדי שלא יהיה, שידע את כמה... כן, אבל אם הוא יצא בלי תשובה, אז הוא צריך לשלם בתחיית המתים, ויכול להיות שהגוף שלו יעבור סוג של צער, כמו שאומרים חלק מהמין הפרשים. הבנת? אז... דברים האלה גם בדרך כלל, כי גם מבקשים האדם שיעשה תשובה קודם, תמיד יעשה תשובה אחר מעשה. וכדי שאדם, כמו שאמרנו, שבעולם הבא אין משתה ואין זה ואין אישית. נכון, אין שלמות ולא תוספת גם אחר המוות. אין הבנה בכלל מה זה שכר. לא, אבל יפה, אבל רבנו בכלל לא מדבר בכלל לעולם הבא. אנחנו מדברים פה רק בעולם הזה. עכשיו הוא לא מדבר על העולם הבא, דיברנו בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא לא הודיע פרטים של הצדקות שלך מה יקרה, אבל בעבירה כן, בסדר, הוא לא עכשיו נכנס לזה יותר מדי. בסדר, זה התירוצים, אבל אנחנו נראה בהמשך. כלומר, בעניין העבירות וכו' וכו', והנה, עכשיו שימו לב, נכנסים לנקודה. עכשיו פה מתחיל כל השיעור, תמצית, תמצית, תמצית של האיסור לדרוש במעשה מרכבה. איך הגעתי לזה? זה השיעור שלנו היום. איך הגעתי לזה? והנה, אף על פי שבענייני העבירות, אומר רבנו בחיי, ביאר הכתוב מה ישלם האדם בעולם הזה. כאשר יעבור על חוקות הדת והתורה. אבל שימו לב, שימו לב דבר מדהים. בעולם הזה הקדוש ברוך הוא לא פירט מה הצדקות, מה השכר שתקבל על הצדקות, אבל מה ביאר לך? מה הגמול שתקבל על העבירות? בעולם הבא מה? מה ביאר? את הצדקות או את העבירות? כלום. שים לב, אומר רבנו בחיי בן פקודה, אבל בענייני העולם הבא ועונשו, כלומר בעניינים שבאים לאחר המוות וכיוצא בהם, מן העניינים שלא מכיר האדם מפעד שלא נמצא במושגיו, בזה לא פרש מהם הנביא מאומה בספרו. לא פרץ פרץ, אומר רבנו בחיי, לפרוץ ולומר מה האדם ישלם אחרי המוות, כלום או יקבל, שום דבר. למה? ומדוע נעקן ולא פירש? ולא, למה לא פרשה התורה? וכתב רבנו והסביר שהסיבה, יש שתי סיבות שהוא מונה, והסיבה הראשונה היום, שהסיבה הראשונה שלא פירש הנביא, למה לא פירש? לא דורשים לך מה? למה? אתם יודעים מה הוא מביא פה? איזה שתי תירוצים מטורפים, שים לב. אומר, הסיבה שלא פירש הנביא אופן תשלום השכר והעונש בעניין כל מה שקורה לאחר המוות, אומר ככה, כי צורת הנפש בלעדי הגוף אינה ידועה אצלנו, נקודה. מה זה אומר? אתם מסכימים שאתם לא רק חומרי אלא גם רוחניים? רגע, אתה יודע איזה סוג בן אדם יהיה אחרי שהוא יוצא מן העולם? הרי שמים את הגוף בקבר. אתה יודע את הצורה שלו? אתה יודע איך הוא נראה? מה הצורה הנפשית שלו? איזה גודל הוא? אולי הוא רוחני לגמרי? אולי הוא גשמי? אתה יכול לדעת? ודאי שהוא לא גשמי, סתם אני במרכאות, אני אמלא אתכם. אבל אתה יודע איך הוא נראה? מישהו יכול להשיג את הצורה הרוחנית של האדם אחרי הפטירה? אין דבר כזה. שים לב מה הוא אומר. כלומר, צורת הנפש כיצד תיראה לאחר פרידתה מן הגוף אינה ידועה אצלנו. וזה כאמור, רק על הצורה עצמה בלבד שאתה לא יודע.
הוא מסביר רבנו שעם צורת האדם, כיצד תהיה לאחר המוות, אין אדם יודע אותה, אז מה? שים לב. אז כל שכן שלא נדע לעולם מה שתתענג בו. זה בכלל לא מתחיל העונש והשכר. אם אתה לא יודע איך נראה את הצורה, כיצד אתה רוצה לתאר איך הוא מקבל שכר? באיזה מה? באיזה חומר? זה הכוון המצל אלוקים עשה אותו. כמו שהקדוש ברוך הוא, אתה לא יכול להבין אותו אף פעם, ככה גם אדם שנפטר, אתה לא יכול לדעת מה הוא. בדיוק, הוא אומר את זה הרב, שים לב, או תצטער בעניין הוא מגבול ועונש. אבל פירש אותו הנביא, רק למי שהיה מבין העניין הזה מדעתו. זאת אומרת שהנביא בא והסביר את זה לאחד מהאנשים הגדולים, לדורות, רמז לו, והוא נכנס והתחיל להבין את העניינים האלה, כמו מה זה נקרא? מעשה מרכבה, מה זה? להבין את העניינים שבאים אחר המוות, מעשה מרכבה, למה זה נקרא מעשה מרכבה? להבין מהלכי העולם, אני גם אקריא לכם מהרמב״ם והכל. וכל זה עשה, למה עשה ככה? מכיוון שמדובר בעניינים של מעשה מרכבה, ואסור לגלות סודות המרכבה, אלא רמזים בלבד. וגם זה הותר למי? רק למי? ללמד לחכם המבין מדעתו, וביחידות בלבד. וחלילה אסורים הדברים לפרסום לשאר העם. ולכן, רק יחידי סגולה מסוגלים להבין על ידי רמזים דברים אלו. כמו שאמר במשנה, לחכם המבין מדעתו. והנה, איפה זה נאמר שאמר איזה נביא למישהו מבני אדם גדול ורמז לו בעניינים שקורים אחר המוות? והוא כבר מבין מעשה המרכבה לבד. איפה זה כתוב? והנה אמר הנביא ליהושע, הכהן הגדול. מי שרוצה לראות זכריה פרק ג' פסוק ז'. אומר הנביא, כה אמר אדוני צבאות, אם בדרכי תלך, ואם את משמרתי תשמור, וגם אתה את ביתי, וגם תשמור את חצרי, ואתה תדין את ביתי, תשמור את חצרי, ונתתי לך, מהלכים בין העומדים האלה. מה זה מהלכים? אני אתן לך לדעת טיפה מה קורה בענייני המלאכים, בענייני השלוחים של השם. מתי אבל זה יקרה? מתי שמה? את ביתי תשמור, את ביתי תדין ותשמור את חצרי. מה זה חצרי? בסדר, תכף. ולא יהיה זה, שים לב מה אומר הרב, מוכנים לפצצה? ולא יהיה זה בעוד נפשו קשורה בגופו. אבל רמז לו למה שיהיה אחר המוות. שתשוב הנפש בצורת המלאכים בעניין פשיטותה ודקותה, ועוזמה להשתמש בגופה. כשתזדקך ותזהיר, והיו מעשה הטובים בעולם הזה. מה לימד את ה... מה אמר הנביא ליהושע כהן גדול? הוא רמז לו משהו במעשה מרכבה, והוא יתחיל להבין, על ידי רמש שרומזים לו, בשכלו החריף, ועיונו, כיצד תראה הנפש של האדם, הנשמה שלו, אחר הפטיר. זאת אומרת, אם הנביא, שימו לב, אם זה כתוב בנביא דבר כזה, שזה לא נזכר בשאר המקומות האחרים, מה זה אומר? שדבר זה לא היה מצוי שמישהו ילמד את השני מעשה מרכבה. הוא לא לימד אותו, רק רמז לו פתח, ונתתי לך מהלכים בין העומדים האלה, תדע לך שזה ככה, ככה וככה, תן לו ראשי פרקים, כי אנחנו נלמד שגם משה רבנו לא לימד את יהושע בן נון מעשה מרכבה. וגם יהושע בן נון לא לימד את הבאים. מה כן תמיד היה מותר? לרמוז. אסור היה ללמד. תבוא, תקשה, רגע, כתוב בתלמוד ירושלמי שראה, תלמיד דרש מעשה מרכבה לפני רבו. קושיה? שלוש הרצו מעשה מרכבה לפני רבן. איך תתרצו את זה? הבנתם מה אני שואל? אם נקודת ההנחה שלי שאסור ללמד מעשה מרכבה? לא, אני מביא את זה מהרמב"ם ראיה. איך שלושה הרצו תורתה לפני רבן? מעשה מרכבה? נענה על זה בהמשך. והנה מה שכתב רבנו, שאם צורת האדם, כיצד תהיה לאחר המוות, אין אדם יודע אותה. אז כל שכן שלא נדע לעולם מה שתתענג בו, או תצטער בעניין הוא מגבול ועונש, דבר זה, מה, את מי נוגד? את כל שיטת הספר, את המזוהר, והמקובלים ממשיכי דרכם, שוחרי המגיה, עובדי הפרצופים, שמלבד שחרפו בעצמותו של הבורא, וחילקו לגורמים, הנה עוד עשו, רעה חולה הנוראה ביותר, מה עשו? שאת אותם עניינים והעילגות שחשבו שהבינו ענייני המרכבה, פרסמו ברבים ועברו על חוקות התורה. זאת אומרת, אפילו הנביאים עצמם הגדולים, ואפילו משה רבנו, למה כתוב על משה רבנו בכל ביתי נאמנו? מה זאת אומרת בכל ביתי נאמנו? לא, הפשט, מה אומר? בכל ביתי נאמנו, אני סומך עליו שהוא לא ממרא אותי, והוא תמיד הולך כמו החוקים שלי. אבל מה, מי שפה רצה להגיד, מי שבא פה עם נדב, מה זה בכל ביתי נאמנו? בית, זה הדברים, נכון שאישה מדברת עם בעלה בבית, לא צריכה להשמיע את מה שהיא אומרת, זה סוד. כל הדברים שאתה רוצה לשמור, שומר בבית.
הדברים, הסודות, בכל ביתי נאמנו, לא פורץ פרץ לעלות ולגלות מעשה מרכבה לאחרים. למה לא לגלות? מה, הוא קמצן? כשאתה מדבר מעשה מרכבה לאחרים, אנשים יכולים להשתבש. מה זה להשתבש? לחשוב, אבא, אמא, בן, בת, מי קרא לו את זה? אלישע בן אבויה. נכנס לפרדס, נכנס למקום הסוד לענייני מרכבה, ויצא מי? חשב שיש שתיים. מחשבי האופן נכנסו לפרדס המדומיין שלהם, יצא להם 10, ועוד 4, ועוד 1, והתפלא. מה, איך זה קרה? הם נכנסו לענייני מרכבה אחרי שרבי, התלמיד שלו הוותיק, לקה בשכין. תכף אני אביא לכם, תלמוד ירושלמי, שתלמיד ותיק היה לרבי יהודה הנשיא, בא ואמר לו, רבי, אני רוצה לדרוש, אני דורש לפניך מעשה מרכבה, דרש, הקפיד עליו. אמר לו, לא מדמדים מעשה מרכבה, לא, כבר עברו הדורות האלה מרבי עקיבא, אסור. ואז הוא הקפיד עליו, לקה בשכין, כל הגוף. ותיק של רבי, בקי בכל התורה, בקי גם במעשה מרכבה. רק למה דרשת? שתוק. מה אתה מדבר על זה? שתוק, גם שאתה רוצה שאני ידע, שתוק. לא בגלל ההקפדה, ההקפדה הזאת, מה זה עושה? מה אתה עושה? לא כתוב מקפיד, אני מעלה על דעתי שמקפיד. כתוב שהוא דרש לפני רבי יהודה הנשיא במעשה מרכבה, אמר לו, אה, לא מדברים ככה. והוא לקה בשכין, מה אתה נוגע במקום שלו שלך? כי התלמוד ירושלמי אומר שמעשה מרכבה זה אם אתה נוטה ימינה, אתה נכווה, אם אתה נוטה שמאלה, אתה נופל בקרח. לכן תלך בדרך האמצע, אל תתעסק בדברים האלו. התלמוד ירושלמי מפורש, 150 שנה לפני הבבלי. שאלה, התורה כן מגלה לנו דברים, נגיד, ונחרטה הנפש שהיא, זאת אומרת שנחרטת אחרי מחיי עולם הבא. כן, אבל זה דיבור כללי, זה לא דיבור לפרטי פרטים, איפה היא תהיה, מה היא תעבור, הבנת? זה דברים שהם כלליים, היה לך טוב, והערכת הימים לעולם שכולו טוב, זה דיבורים כלליים, אבל לפרטי פרטים, כמו שדיברו בעבירות, אי אפשר, כי אף אחד, גם אלה שידעו, כמו משה רבנו, אסור עליהם לדבר בזה, כי אם אדם אחר ישמע את זה, הוא יכול להשתבש. למה אומרים לבן אדם, אל תקרא אופן מגיל קטן? כמו שהוא אמר לי בהקלטה, שיקוץ פתח אליהו סבא שלו, אמר לו לא לקרוא, למה? למה? כי הם ידעו שאו שבן אדם יעלה על השקר, ואז הוא ישאל הרבה שאלות, או שהוא ישתבש. מעשה מרכבה, אנחנו לומדים את זה בעשרת המכות. כל עשרת המכות זה יכול מעשה מרכבה, לא? אמת? המהלכים של הקדוש ברוך הוא העניש הם את מצרים. יפה דיברת. איך, כאילו אם התורה, אם לא דורשים ולא, אז איך אנחנו... איפה ראית שיש שם מעשה מרכבה? מה אתה לא מבין שזה פשט שם? כל המעשים ש... כל עשרת מכות? נו, מה יש בזה מעשה מרכבה? זה דברים שפעולות גשמיות שנעשות פה, עננים, מכות, דבר, דבר שאנשים מקבלים זה מעשה מרכבה? לא. אנשים מקבלים שכין זה מעשה מרכבה, חושך זה מעשה מרכבה, הנה, חברו את ההורי פה חושך. זה לא מעשה מרכבה, מעשה מרכבה זה המדע האלוהי, איך הקדוש ברוך הוא שולח את המלאכים לעשות את הפעולות. הבנת? אתה מבין את העניינים, שבאדם מגיע לזה, אין לו שאלות על החיים שלו. כי אם הוא מבין את המהלכים, למה הוא פה, ולמה העיפו אותנו משם, ולמה העיפו אותנו, למה שמו עכשיו, למה הביאו אותנו לפה, אין לך שאלות. הרי למה לבאדם יש לו שאלות? כי אין לו תשובות. אם יהיה לו תשובות מראש, הכל יהיה בסדר. ולכן משה רבנו, הנביא בדרגה הכי גבוהה. תכף אני אביא לכם, איפה נדב? תן לי את החידוש של החזקוני. שלחת לי זה? אז לא צריך, שנייה. מה אמרת? רבי עקיבא שדרש בכל קוצו של יוד, זה מעשה מרכבה? כן. בכל ביתי נאמן הוא... הוא דרש, רגע, זו השאלה שלי. שמה? שהוא דרש בכל קוצו של יוד, רבי עקיבא. אה, מה שהוא אמר שם, שהיה יודע לדרוש, לא כתוב שהוא דרש. היה יודע לדרוש לעצמו אולי, תילי תילין של הלכות. מה כתוב? תילי תילין של הלכות, לא? כן, כן. לא, לא מעשה מרכבה אולי. בכל ביתי נאמן הוא אומר החזקוני, על הפסוק לא כן עבדי משה בכל ביתי נאמן הוא, שים לב, מי חידש את זה אתה, נכון? הוא קיבל, תראה, לא ידעת שקיים החזקוני הזה, נכון? שימו לב. בכל ביתי נאמן הוא, לאן הלכתם? בכל ביתי נאמן הוא, ידוע לעולם שראה הוא מכבוד שכינה, מה שלא ראו שער נביאים, שהרי הוא אב לנביאים היה, שרבנו, ולא מצינו שאמר כך וכך ראיתי כמו שעשו כמה נביאים, ועליו אמר שלמה בחוכמתו, נאמן רוח מכסה דבר. ובתרגום ירושלמי מתורגם, בכל ביתי, בכל עמי נאמנו, לשון בית, בית יעקב ובית יוסף, פרש כל אנשי ביתי, מחזיקים אותו לנאמן. זאת אומרת, תראו מה אומר החזקוני, אומר, ועליו אמר שלמה בחוכמתו, נאמן רוח מכסה דבר. במה היה משה בחיר השם? שהוא ידע את כל עני המרכבה, ולא גילה אותם לכולם. כל אחד שחושב שהוא מבין באיזה כישוף, הולך להסיר כישוף מאיזה מישהו, אומר לו פה אתה נהנש, פה אתה זה, הוא דווקא עין, והכל בשביל מה?
בשביל מה? כסף, כבוד, כל אלה הדברים, מה מביאים לבן אדם? פגישות, הוא אומר לו, עכשיו הייתה אצלי איזה מישהו, הורדתי לה את כל הזה, ומה? והפטיות האלה מסכנות, הנשים האלה שומעות את זה, כמה זה עולה? 500 שקל, בוא אני אפתור לך את זה. כמו שהיא התקשרה, אני אשמיע את זה בסוף השיחה, אתם שמעת את סוף השיעור, אתם שמעתם את זה, היא התקשרה, כל הישועות, והם פותחים את המזמי ה-20 מקובלים, יושבים, פותחים, יש להם מפתח לכל שעה, בוקעים את המזל, וואי, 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 וואי. כותב שם על גבי עניין הנבואה, הוא מסביר שישוע לא סתם נהיה נביא, הוא היה חייב להיות תלמיד של נביא, ובאמת ללמוד את זה, להגיע לנבואה, זה לא משהו, זה לא אחד. נכון, אבל עוד פעם, משה רבנו, ברוב חוכמתו, כאשר ראה שישוע הוא בקי, רמז לו רמזים. הבנת? אי אפשר לרב ללמד את התלמיד מעשה מרכבה, מה החשש? שאתה עדיין לא יודע אם התלמיד הוא בקי או לא, כמו שאני אסביר, וכשאתה מושל את הדברים במשל שהשגת, מעשה מרכבה, אתה מפשיט אותם בפה גשמי, הדברים יוצאים מהקשרם. למה? כי דברים, השגות רוחניות במעשה מרכבה, אי אפשר להסביר אותם בפה לאדם שאתה לא יודע אם הוא יודע או לא. אתה מבין מה אני אומר? טוב, ואפילו הנביאים העצומים, אשר היו בקיאים מעט בענייני המרכבה, לא חרפו ולא גילו סודם לאחרים. ואתה מוצא אצל יהושע כהן גדול, כאשר רמז לו הנביא בעניינים אלו, פרסם הכתוב דבר זה. מה אני רוצה לומר? אם היה רגילות כל נביא לגלות את הענייני מעשה מרכבה, או שהיה רגילות לרמוז, מה פרסם הכתוב שפתאום הנביא אמר לו, נתתי לך מהלכים בין העומדים האלה? זאת אומרת, אם הדבר מפורסם, מה הוא? הוא לא רגיל, כי דבר רגיל, הכתוב לא מפרסמו, בסדר? ואז זה רמז שאמר לו משה רבנו, בכל ביתי נאמנו, ומה פירוש בכל ביתי נאמנו, אלא כבר ביארנו וכתבנו שלא סתם המדע האלוהי, כלומר עניינים רוחניים שבהם מנהיג הבורא את העולם, נקראים בפי חזן מעשה מרכבה. לכן העיד על משה רבנו, בכל ביתי נאמנו, כלומר שאין מגלה מעשה המרכבה לאחרים, ולכן תמצא, בפסוק שאמר הנביא ליהושע כהן גדול, מה נאמר שמה? וגם אתה תדין את ביתי. תשמור את חצרי. ומה זה חוזר? מעשה מרכבה. השגת מעשה מרכבה? תיזהר, תדין את ביתי, לא לגלות, ותשמור את חצרי, שלא יבואו. שאף אחד לא תגלה לאנשים שלא צריכים לגלות, ולא תדבר אותם ברבים, כל שקל שעוד תכתוב אותם על ספר. ולפיכך נמצא בתלמוד שכאשר ביקש תלמיד מרבו שילמדהו מעשה מרכבה, סירב ולא לימדו. עכשיו שימו לב להזיה הכתובה בספר האופל, אז היה רע מאוד. אומר ספר האופל, הוא אומר ככה, התמם משרבט דבר כזה. ואי נשמתים חומריים, דינון כמה נחרס, שבירתן, זוהי טהרתן. כמה דעת אמר, נשברו, נתהרו, במסכת כלים, ורזה דמילה, זבחי אלוהים, רוח נשברה. זאת אומרת, שאדם רוצה לחזור בתשובה, אומר התמם, מהעבירות שלו, מה הוא עושה? הוא צריך לשבור את ליבו ולהתקנע על עוונותיו, בסדר? שימו לב, זה דבר פשוט לכל באדם, לא צריך להיות מחשב כדי לכתוב את זה, אבל הוא לא רוצה לבוא לזה. אומר המחשב, אבל אינון, דמשתדלין באורייתא דבכתב, ובאורייתא דיב על פה, דאינון אש ומים. התורה שבכתב אש, והתורה שבעל פה מים, הוא קורא להם התמה. זאת אומרת, אלו שעוסקים בתורה שבכתב, תורה שבעל פה, ועינון דמשתדלים ברזה דאורייתא, אלו שעוסקים בספר התמה שלו, דכתיב בה בתורה אור, באורייתא עינון מתקן בה. מה הוא רוצה לומר התמה? אתה לא תאמינו מה הוא אומר, איזה הזיה. מה הוא רוצה לומר? נו, לפני שאני מקריא לכם את הפירוש. שרק בספר האופל איזה... התורה שבעל פה, מחווה התורה שבכתב כאילו? לא, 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 שים לב. אני אסביר לכם. והנה נקציג כאן אחת מהזיותיו של התמי הזוהרי, שמסביר ככה. מלבד ההזיה, מה הוא רוצה ללמד? הוא אומר שאדם, ססון, לא לומד... שימו לב, שאדם לא לומד תורה בכלל, אז הוא רוצה לומר, שימו לב להזיה הנחותה. שאדם לא לומד תורה בכלל, אז הוא צריך לשבור את ליבו ולעשות תשובה על עוונותיו. אבל מה קורה פה? הוא אומר, אם אדם עוסק בתורה שבכתב, בתורה שבעל פה, זאת אומרת, עוסק בתורה, בוא נסייג את זה, עוסק בתורה, הוא לא צריך לשבור את הגוף שלו. לא צריך לשבור אותה, לא צריך להתבדות. למה? כי הם סוברים שכל עבירה, מה היא יוצרת? שימו לב. תהיו איתי. תשריך. אה? הם סוברים שכל... הרי מה הם אומרים שהמעלה בקריאת שמה?
למה עושים קריאת שמע של המיטה? שאתה כל העוונות שבאדם עשה, עכשיו מה הוא פה, הוא מנסר אותם. תה, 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 תה. יש אליך פחות מקטריגים, יש אליך פחות חסימות, הניצוצות חוזרים לבורא וכו' וכו' וכו', ואז הבורא שלהם המדומיין מתוקן, הכל טוב. זאת אומרת, עבירה אצלהם מה יוצרת? קליפה. זאת אומרת, תשימו לב, העבירה אצלך יוצרת קליפה. מה הבעיה אצלך בחיים זה הקליפות? יש שתי דרכים לנקות קליפות, אומר התמה. זאת אומרת, התשובה היא לא על מנת שבן אדם יתבונן למי הוא חטא, אלא בשביל שהוא יעזור לישות למעלה, לפי שיטתם, לתקן את עצמו לזעיר אנפין וכו', שההוא, שהאינסוף יהיה יחזור להיות אחד. זה לפי שיטתם. זאת אומרת, גם התשובה שלהם היא באה כדי לגרום למעלה דברים. עזבו את זה. מה הקטע? מה הוא אומר? התמה אומר שבן אדם לומד תורה, מה הוא עושה? הרי מה הוא יצר על ידי עוונותיו? קליפה, נכון? הוא אומר, התמה, שבאדם לומד תורה שבכתב, תורה שבעל פה, ואת תורתו האפלה, מה הוא עושה? הוא לא צריך לחזור בתשובה. למה? כי כוח שלושתם ביחד, חוט המשולש במהרה לא ינתק, הוא זה שמשמר, שישבר את הקליפות. וזה לשון התמה, זה מה שהוא אומר התמה בלשון הזאת, והוא אומר, דכתיב על תורה אור, והוא ראיתה אינון מתקן כאן בה, ומסביר התאור מדבש, המתוק, לא מכן. בתורה הניתרות, ואינן צריכות לתארת הגיהנם, לא צריך שם תיקון. למה? הוא לא צריך לעבור בגיהנם, כי התורה עצמה מתקנת אותו, בלי לחזור בתשובה. וגם לא לשבירת הלב, על ידי איסורים אחרים. כי עצם השתדלותם במסירות לעסוק בתורה, היא שבירת הקליפה, והסרת העורלה והקטנות. ובזה בלבד די להם להשגת כל גדלות, בבחינת מגדול ישועות. זאת אומרת, כמה הזיות יש פה בדבר הזה? עכשיו שימו לב, שימו לב. צריך לנתח את הזבל הפגני שלהם. שימו לב. כלומר, מלבד ההזיה שלפי האדם שעוסק בתורה, אינו צריך לחזור בתשובה ולשבר את ליבו. כלומר, לפי דעת התמה, לא די בתורה שבכתב ובתורה שבעל פה, על מנת לתקן את עצמו בתיקון שלו. את מי הוא מכניס? הוא אומר, תורה שבכתב, תורה שבעל פה, ותורתו. זאת אומרת, הקורא בספר התמה שלו, מה מבין? שבלעדי התורה שלו אי אפשר לתקן את הנשמה. זאת אומרת, אי אפשר להסיר קליפות. ואת מה הוא עשה פה? הוא משתמש בתורה שבכתב, הוא משתמש בתורה שבעל פה, ועל הדרך מכניס את התורה שלו. עכשיו, מה הוא עוד מגנה? שימו לב, זה תמה זה. ועוד קורא לתורתו התמאה, אור. זאת אומרת, לתורה שבכתב ותורה שבעל פה קורא לה בשמות אש, יכולה להזיק. מים, אתה יכול לשתות יותר מדי למות. אז הוא מכנה אותם בשמות של הזקה. מי בא ומייצב אותם? כלומר שאינה מור כמו התורה התמאה והאלילית שלו, הוא בכך שיבח את תורתו והוסיף על תורה שבעל פה וגרם לכולם לחשוב ולהבין שבלעדי תורתו אין קיום לאדם ולא יצמח לו מן התורה שבכתוב בעל פה דבר טוב. מלבד שכל מה שכתב זה שירבות פגני, אבל מה הוא רוצה פה לעשות? מה הוא הצליח לעשות? הצליח להכניס ללב האנשים שבלעדי תורתו, התורה שבכתב והתורה שבעל פה לא תעזור לו. וזה כולם אומרים בדור. חבר'ה, בלי האופה לא יגיעו לה, ואם לא יגרסו באופה לא יגיעו לה, והוא גרם לכל הרבנים לכתוב שמי שעוסק רק במשנה ובתורה שבכתב, הרי הוא נמשל כבהמה. למה? כי אין לו אור, הוא לא יסיר, את הקליפות, כי אי אפשר בתורה שבכתב תורה שבעל פה להסתיר קליפות עם מחשמה ויאבד זיכה מן העולם. התמאים האלה שכריסטופר ג'וליוס יוסף ביטון הזה אומר שאי אפשר, צריך לעשות איזה משהו. ואפר כחלון וכל אלה התמאים, כן. הרב, איזה מישהו פעם מבקח איתי בהודעות, הוא אמר לי שהוא פשוט, הוא לא יודע איך הוא ריז להגיד דבר כזה, שהוא אומר לי, מה, גמרה לא עזרה לנו עד עכשיו, לא עזרה לנו בשום דבר. הוא אומר שהוא חייב, עכשיו בעצם הם אומרים שעד לפני 700 שנה לא היה תשובה. מה לא היה? לא היה תשובה. כן, יש אחד שאמר שבלעדיי לא יהיה גם תשובה לעולם. צריכים אותי כדי שיהיה תשובה. זאת אומרת שספר האופל מבחינתם הוא העיקר ואת... כן, אני מוכן להודות בספר האופל בדבר אחד. אני מוכן להודות דבר אחד, אני מוכן להודות, אני אלך איתם בדבר אחד. אם יבוא ויגידו לי שהתורה, שהמשנה והתורה, המשנה ותורה שבעל פה היא שקר, אני אלך איתם. שיבוא רק יגידו, זה שקר, בוא נמחוק אותם, נלך עם התורה שלכם, כי... זה ככה מבואר. זאת אומרת, תורת משה זה התפל, ותורתם זה העיקר. כן, זה מה שהם אומרים. הם אומרים ככה, הוא אומר שתורה משה היה אין מעורב אצלו, לא היה כל כך טוב. אבל תורה דיינון זה טוב, לכן השיקוץ פתח אליהו, מה אומרים שם? קום רבי שמעון, והתחדשון מילין ידך, אני מגלה לך דברים שאפילו למשה רבנו לא גיליתי, וזה כפירה בסודות הדת. זה סותרת. זה בתניה, לא? אה? בתניה. איזה תניה? אניה, כן. כן. אריזל. לא, קשה לו, הרי כתוב, פסוק מפורש. לא קם נביא כמשה, לא. אין בעיה, זה בבחינת צ'חות, פלקות, צ'קת. הוא אומר שכל החוכמה של הקדוש ברוך הוא, משה רבנו, מבחינת אחוריי. כן, כן. ואצלהם זה... זיווג אחורי, כן. אז
כן. אבל מכאן הראיה שכל האופל הם טיפשים. בטח, הם טיפשים. לא, אתה מצחק. כל העניין של מעשה במרכבה... לאט. כל העניין של מעשה במרכבה, מעשה בראשית שכתבו, שחכם שמבין בזעתו, כל זה על מנת שלא יחשבו שיש עוד כוחות. זה להוציא את הכוחות למי שיש רק את בורא העולם. בדיוק. בדיוק. אבל פה הם לקחו את זה לעוד כוחות, אז אין פה חכם. לפיכך תמצאו בתלמוד מוריי ורבותיי, שכאשר ביקש תלמיד מרבו שילמדהו מעשה מרכבה, סירב ולא לימדו. שים לב, אני אומר לך מה זה, הדבר הזה פה יסודי מאוד. ולאחר שהבין עניין המרכבה התלמיד, על ידי רמז שרמז לו הרב, היה דורש התלמיד לפני הרב מעשה מרכבה, ואין כאן חשש. למה אין כאן חשש שהתלמיד ידרוש לפני הרב? למה? כי הרב כבר יודע, אז אין חשש שהוא ישתבש. למי זה בא ללמד? למי שעדיין הוא לא יודע. הבנת? שאתה לא יודע אם הוא יודע, אז אתה לא יכול לומר לו. אז זה התירוץ של התלמוד. אתה יכול לרמוז לו, עכשיו שים לב. ונביא כאן את לשון התלמוד, ירושלמי מסכת חגיגה, פרק ב' הלכה א'. אמר במשנה, שאין מלמדים מעשה מרכבה, אפילו ליחיד. כמו שאמר, ולא במרכבה, ביחיד. עודי כרבי עקיבא. התלמוד אומר, שדע לך גם רבי עקיבא מסכים. דברי הקולים. מה שנאמר במשנה, זה לא מחלוקת, אין בשום מחלוקת, אין בשום. דברי הקולי שמה, כלומר אין באיזה מחלוקת כלל, שלעולם אין מלמדים מעשה מרכבה אפילו יחיד. למה לא עושים את זה? למה לא עושים? אומר התלמוד, כדי שיהיה אדם יודע לחוס על כבוד קונו. מה זה כבוד קונו? מי זה הכבוד של, של, של הקונחה? השכל. כבוד קונחה מסביר הרמב״ם, זה השכל. אם אתה לא תשמור ואתה תלמד ואתה תלמד מעשה מרכבה לאחרים, אתה תפגום בכבוד קולך. איך אפשר לגמור בכבוד קולך? תשבש את הדעות של אנשים, תשבש את מוחותיהם, והם יוציאו דברים מתונפים בפה שלהם, והם יפגמו בכבוד השם. כבוד השם יהיה מחולל בארץ. אומר רבי עקיבא, זה לכל היא מוסכמת. ומה פירוש כבוד קונו? אלא אם אדם ילמד אחרים ענייני מעשה מרכבה ויעבור על חוקות התורה. הנה יוליד ארז בליבות אותם האנשים, ויגיעו לכפירה עצומה בעצמות האל, ויהיו לבסוף מינים, כמו שעשו מחשפי האופל לתמה. ספר הזוהר הארור מפי הגבורה שקרא לבורנו היחיד הבא, אמא, בן, בת, וכינה אותו בשמות זעיר, לומר עליו קטן, כצער, על חלק מהבורא, מזבד שחילה קצת טומטמים. וכל זה יצא לו מדעתו המשובשת. אבל, אני אגיד לכם, היה אפשר לומר, שהיית יכול לבוא ולומר, אני אשאל לכם שאלה. מחשפי האופל, נגיד מי שהוציא את העניין הזה, אבא, בן, אמא ובת, כל אלה, הם שגיגו בענייני מעשה מרכבה? או שזה היה פה עורמה? מה לפי דעתכם? זה היה מסיר. וואו, עורמה. איך אתם יודעים את זה? איך אתם יודעים? עורמה, כי הוא לא אמר רק התורה של הזוהר, האופל יאור, אלא הוא הביא גם את זה וגם את זה, כדי לראות לך שהוא לא פוסל לך תחילה, או סתם דוגמה שעולה. זה גם אחת מהראיות. מה עוד? מאיפה יש לכם ראייה? ייחוד השם, ייחוד. אה? לא, היית יכול לומר שהוא הגיע בענייני מעשה מרכבה, הוא ניסה, תודה נדב, ניסה ללמוד, וזה מה שיצא לו. בסדר, זה טעות, זה מינות, צריך לשרוף את הספרים, אבל זה עדיין בשגגה. אבל הוא חוזר בו. אה? קודם כל, הדבר הכי פשוט, הוא ייחס את הספר לרשב"י. זה כבר עורמה. דבר שני, מה הראיה? הוא גם יוצא על בעלי התלמוד. זה ראיה שנייה, ואני כותב ככה, ואיני חושב שזה התמה ניסה להבין ענייני מרכבה, ויצא לו שיבוש, אלא יש כאן תוכנית לתמות את ישראל בתומת הנוצרים, ולהפוך אותם להיות פה נוצרים, ומאחן ראייתי שדבריו הם לא לטובה, מכיוון שמלבד עניינים אלו של חירוף בעצמות הבורא, הנה אם היה באמת חכם אמיתי, כותב האופל, לא היה מדבר בעניינים של מגיה, מעודד כישופים, כוחות מיסטיים, שהתורה הזהירה על כך, זאת אומרת אם זה היה חכם אמת, שהשתבש כמו נגיד אלישע אחר, בסדר? הוא השתבש, נהיה מין. אבל הוא לא אמר, חבר'ה, תעבדו מינות, סתרה, אחרה, דברים כאלה. ואתם מה אני רוצה לומר? בן אדם יכול להצטרק בענייני מעשה מרכבה, בשוגג להשתבש. כמו שאנחנו נראה, ארבעה נכנסו לפרדס. אבל זה לא רק שיבוש. זה תולדת שיבוש בליבות האנשים. זה כל השק, כל הדרך שלו תמאה. שספר אובל התמות, תוכנית של נוכלים, לתמות את ישראל בתומת הגויים, ולהפוך אותם להיות פרו-נוצרים, ומללים, המתפללים, ואין לא נודע. והוא קצר, הפעם התמה. מי כותב את זה? הרי, מי כותב את זה? כן, אליאל? מי כותב את זה? בספר עלתה, תראו איזה יופי, אומר ככה. אומר ככה. מי ראש של כל החסידיות לפי שיטתכם? הראש, הראש, הראש של כל החסידויות, של כל הכתב. לא קראתם עלתה. מה, ראש של החסידויות? עמוד 44, ספר עלתה.
אבי המקובלים החדשים, וראש כל משיחי שקר בישראל, בשל מי כל הרעש? אם לא ספר האופל, יציר כפיו של המזייף, משה הצרפתי, מאיר ליאן. אומר, ומי היו כל משיחי שקר אם לא מקובלים? באורך כל הדורות, 750 שנה, קח משיח שקר אחד אחד. תבדוק אחריו, תראה שהיה מקובל. אין חכם תלמודי במשך 750 שנה שאמר על עצמו שהוא משיח. לא קיים דבר כזה. 750 שנה, שבתאי צבים אחרי שמו, יעקב פרנק, זה שהפשיט את אשתו, זה כל אלה, מי אלה היו? אלה היו אנשים שאמרו אצלהם המשיח, היו משיחים שגרמו לאנשים להאמין שהם הגואלים ודברים כאלו. לא, עוד פעם הוא אומר, אבל מאיפה הוא נולד? בלעדי האופל הוא היה? לא, הוא לא היה. בדיוק, זה מה שהוא אומר. אז הוא אומר, אם לא מקובלים, תורה חדשה אשר בדה דליאון בספרו האופל, וכל פתי מאמין או נוכל קיבלו את תורתו. וספרו האופל היה להם לאונגליום חדש למקובלים, כמו אלה של הנוצרים, עד אשר היה הספר המזויף הזה לצרתו של תורת משה והנביאים. מחולל כתות שונות, מקובלים, משיטות שונות, כתות מאמינה משיחה שקר. מי הראשון? קבלת רמק. מי השני? קבלת ארי. מי השלישי? קבלת רוהו. קבלת שבתאי צבי. קבלת פן, קבלת הבאשת, קבלת הרב נחמן מברסלב. הוא אומר שלמה זלמן מילדי. אחרי זה מי? משפחת משטשבילג'ט, קדושי רוזין, קצק, סדיגורה, גור, טלנטה, רשי, זה כל השמות האלה. כל אלה אומר הרב, כל אלה אומר, ילידי בית משה דלרון. עכשיו השאלה, אם אלה הילדים שלו, מי אתה היית? הוא אומר במשה דלרון, מי היה? מי אתה? מה, אתה מעביר התורה ומעתיק המסורה? מי זה? כתב דברים בהלכה, נשמח על ידי מישהו, מי אתה? סופר, שאלה לך כסף, עבדת על אנשים. בימים ההם, בראשית האלף השישי, כ-200 שנה טרם נודע דפוס בעולם, היו סופרים בכל הערים אשר העתיקו ספרי מחברים, והיה כל איש אשר מצא ידו לשלם לסופר להעתיק למענו איזה ספר ממחבר נודע לשם, בא והביא על הסופר את הספר, לא היה דפוס. תחשוב שיש לך רב או שיש לך משהו, למי אתה בא? אתה מחפש סופר של העיר. נגיד יש לו 20 סופרים בעיר, אין מישהו עכשיו ישאל, מעתיק לך כל ספר על אתה, לא תשלם? ויוצא ספר מגי ומיסטי, שבא ומגלה לך דברים במדע, כי כביכול, הנה, עכשיו אני יכול למכור אותו במלא כסף. הוא ממשיך פה ואומר, ואומר הפיין דיינרט, הוא אומר, צפת הייתה בירת נוכלים ורמאים, סופרים בקמאות. אני אעצור פה, אני אראה לכם מה שלא ראיתי לכם שבוע שעבר, אמרתי לכם שרבי יוסף קארו, הוא היה הרי מחותן, ועשיתי חקירה, אני חיפשתי את זה הרבה זמן, לא מצאתי אותה, את החקירה, מצאתי את החקירה שעשיתי, זה סיכום החקירה שישבתי עליה 3 ימים, שימו לב, אתם לא תאמינו. שבוע על הכיסא, יש פה זה השלכות מאוד מאוד חמורות, בסדר? ככה, הקשר של רבי יוסף קארו לחיים ויטל וארי, אני לא אומר שרבי יוסף קארו עשה פה משהו במזיד חלילה, אני רק אומר שיש קשר הדוק בין שלושת, בין אבי הקבלה, שבלעדיו לא היה קבלה מזוהמת בעם ישראל, לבין אבי ההלכה, שמי שנחשב היום. והנה ידוע לנו, על פי כל המסמכים ההיסטוריים, שרבי קארו נולד בשנת 5248 לבריאת העולם, ונפטר בשנת 5335 לבריאה. ועל פי רשומות מספרי יוחסים, ידוע לנו שחיים ויטל נולד בשנת 5303 לבריאה, ונפטר 5380. בסדר? אז זאת אומרת שהוא היה חי, הוא היה עד גיל 30, רבי יוסף קארו עוד ראה אותו עד הגיל הזה. יוסף קלבריש היה אביו, של ויטל. יוסף קלבריש אביה של שמחה. שמחה התחתנה עם גדליה קארו, הבן של בעל השולחן ערוך. שימו לב, אתם איתי? שמחה, אביה של שמחה. שמחה הייתה אחות של מי? של ויטל. היא התחתנה עם מי? עם גדליה קארו, הבן של שולחן ערוך. יוסף קלבריש היה אביה של עוד ילדה, הנשואה ליוסף פינטו. בסדר? יוסף פינטו ואחות של חיים ויטל מביאים את יושיהו פינטו. בעל נבחר מספר, נבחר מכסף. ארי מביא את רבקה, שבתחילה ניסה לבן של רבי קארו שלמה. הוא נפטר ללא ילדים ממנה. והתחתנה עם האח השני שיקים לו זרע, הוא יהודה קארו. הקשר ההדוק שהיה בין שלושתם מוכיח ומסביר את הסיבה שייתכן שאלה רבי קארו על שולחנו את חלק מעניינים של הקבלה הוא רב המזוהמת.
אה? לא, הדעות יצאו. לא, גם הדעות, הרי הדעות האלה היו בצפת, הם למדו שם קבלה בחדרי חדרים, והדעות של האופל, אז זאת אומרת, יכול להיות שהיה פה איזה לחץ מסוים להכניס את, כי אף אחד מעולם לא הכניס את דברי האופל לתוך ההלכה. בא רב, שהלכתי, מביא רמב״ם בכל מקום, כותב חיבור על כללים בתלמוד, כותב חיבור על הרמב״ם, ובסופו של דבר מביא דברים קבליים לתוך הלכה שאין לזה שום קשר לתלמוד. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? הוא היה מחותן איתם, אז אני ואשר ססי אומרים, יכול להיות מאוד שהוא היה מאוים. יכול להיות מאוד שהוא היה מאוים, לא ידברו איתך, עשו לך זה, תזהר, לא תכניס אותם, לא יהיו, אנחנו לא ידעו, תזהר, לא תכניס, כי הם היו הנוכלים, אה? כן, כן. והמשפט שאמרו לך בהחלטה ממשה עד משה לא קם כמשה, זה באמת זה היה מדובר על משה די לאון, בגלל שהוא הביא את הזוהר, אז אמרו, זה קשור למשה רבנו, אבל אמר, אני אכנס את זה לרמב״ם. הוא אמר, אני אכנס את זה לרמב״ם, כי מישהו גדול. באמת? זה בכתב, אני לא זוכר בכתב. יפה. בכל אופן הוא אומר, צפת הייתה בירת נוכלים ורמאים, סופרים בקמאות, השבעת שדים, ורוחות, בעלי שמות, מקובלים ומקבלים. וממנה יצא החנופה לכל הארץ על ידי חיים ויטל ותלמידו יעקב צמח. אומר, שכתב אודותו הרבי יהודה אריה די מודינה בחייו. וביות רבי חיים, ביות חיים ויטל, חצי שנה בצפת, במסיבת יצחק אשכנזי, ואחרי מותו, שב רחו לעיר דמשק. איך הוא שב? הוא כותב בספר חזיונות. הוא קפץ באותו רגע, באו להרוג אותו. הוא מעיד שבאו להרוג אותו, זה עדות עכשיו למה שהוא כותב. הוא כותב בספר חזיונות, באו להרגני, קפצתי מפה לדמשק. בקפיצת הדרך. שימו לב. אומר, עכשיו שימו לב לעיוות הגדול, שימו לב, הוא כותב. אומר, והכריז על עצמו, כי הוא משיח בן יוסף. מה הבעיה פה? יש בעיה. מלבד זה שאתה מכריז על עצמך משיח, יש פה עוד בעיה חמורה. מה הבעיה פה? אתם לא תאמינו מה הוא מצא פה, אפרים דיינר. תחשבו. שאין דבר כזה משיח בן יוסף. אל תגיד. מה הבעיה? שיהיה משיח בן יוסף. איך? כתוב בתלמוד. לא בן דוד? למי אנחנו מצפים? למי אנחנו מצפים? למשיח בן דוד. אומר אפרים דיינרד, למטה בהערות, אומר ככה. כל תקוות ישראלי בתלמוד ובמשנה, כל חכמנו חז"ל, כל תקוות ישראלי משיח בן דוד. שים לב. כן הבטיח לנו חוזה השם, ואחריהם גם כל חכמי התלמוד. משיח אחר אין לנו, כמו שאין לנו אלו אחר. והנוכל אשר בדה את המשיח השני, מי זה? מי זה הנוכל שבדה את המשיח השני? ישו! היה נוצרי, אשר קראו לו מאמיניו קריסט, והוא בן יוסף. שימו לב, הוא מרים אשתו, ועליו יספרו אבונגלים כנהרג. מי זה אבונגלים שהוא קורא לזה? מייק פנס, העוזר של טראמפ. מה הוא נחשב? וונגלי. מישהו פה יודע מה זה וונגלי? למה הם מגנים עלינו הוונגלים? על היהודים? רגע. למה? למה מייק פנס לא רוצה שיפגעו בישראל? הוונגלים טוענים שישראל הם המתווך הראשי שיגרמו לישו לבוא. לכן מייק פנס אוהב את ישראל, לא בגלל שאוהב את ישראל, כי הוא יודע שרק עם ישראל יכול להביא, אם הם יאמינו בישו, והם יכולים להגן עליו. לכן הם עושים אותנו מתווך לבין העבודה הזרה שלו. אז אומר אפרים דיינר, אומר, ועליו יספר אבונגלי מייק פנס וכל אלה, כי נהרן. ועל כן בדה גם על משיח בן יוסף כי יארג. אז אומר על החיים ויטל, אומר, כי הוא משיח בן יוסף. למה אמר על עצמו כי הוא משיח בן יוסף? שאם יארגו אותו, כולם ילכו אחריו. בסדר? תראו איזה עורמה. ורבני העדה החרימו ובחרמו מת. והרבנים ציוו לזרוק אבנים על קברו, והחרימו את כל ספריו. מה זה מסתדר? ספריו לא יצאו בחייו. איזה חכם לא מוציא ספרים בחייו? שולחן ערוך הוציא ספרים בחייו? כן, כמה שנים לפני מותו הוציא את השולחן ערוך. כל חכם מוציא ספר בחייו. הוא לא הוציא בספרים שלו בחייו. למה? הרגו אותו! שימו לב! לבן ימצאו בכל בית איש יהודי. רבים מספרה בכתבי המצבו יש בידיי. הוא אומר, אני ראיתי אותם. ונמצאים עתה באוצר ספרי האונזיירטוס, הקולומבי בניו יורק, וכל החפץ יוכל לראותם. ואני ראיתי את המחברת שבחי חיים ויטל בעצמי, כתובה בידיו, וכל החפץ יוכל לראותה. חרם רבני דמשק כבר נודע לנו, ובבוא האיש לדמשק יוכל לשמוע זאת מפי כל יהודי ספר. הוא היה מוחרם בכל המקומות. תראו מה הולך פה. אבל זה רק מוכיח לי
שכאשר עם ישראל מחיילים שבתות והולכים לדרכים לא טובים, חז באמת, שלא ימשיך ככה, אז הקדוש ברוך הוא מעניש אותם. הנה, בהלכו אחר האבל ויבלו. אל תפגע בי ואל תתפלל בעד העם הזה. זאת אומרת, המצב לא הולך להיות משהו ומזהיר. לא סתם יש להם הצלחה במרכאות. למה? כי אין זכויות בעם ישראל. אין זכויות לצערנו הרב. אין הרבה זכויות. שעם ישראל לא הולך אחר המסיבות, מתלהב מזמרים. אני כותב מאמר עכשיו, בעזרת השם יצא. זמרים שווה עבודה זרה של הדור. כותב מאמר שמסביר את ההתנהלות של הרבנים מול הזמרים. למה, כמה ואיך ואת החנופה. ולמה הם משתמשים דווקא בזמרים. ואיך זה קורה, כל המהלכים. ומביא ראיות מהפסוקים. שהרי מי המציא את הניגון הראשון? מי המציא? יובל. איך קוראים לו שם? תובל קין. למה הוא המציא את הנגינה? הוא אבי כינור. יפה, נכון. למה הוא המציא את הנגינה? אתם יודעים למה? רגע, אבי, איך זה הולך? לנחם את קין אולי? הנה, רגע. לנחם את קין אולי, לא? קין היה עצוב. רגע. איך הולך שם הפסוק? תמצאו לי. בלי כל תופס כינור דורגה. כל תופס עם וב? בלי וב. כל תופס, רגע. לא, אין. אבי כל. הנה, תראו איזה יופי. ותל את עדה את יובל, הוא היה אבי יושב אוהל ומקנה. ושם אחיו יובל, הוא היה אבי כל תופס כינור דורגה. למה הוא עשה את זה? למה? מישהו בו יודע, מה הוא החליט לשיר לנגן? זימה, רצה למשוך נשים. למה? אז הזמרה והשירה וכל החפלות האלה, מה, את מי הם מקרבים? את האנשים שעובדים עם הרגש. בן אדם שעובד עם רגש, ככה אתה קונה אותו. הרי אישה שבאה לבית הדין ובוכה ומורידה דמעות, אז הוא יכול לחמול עליה בגלל הדמעות שלה. זאת אומרת, להיות עיקש בדעתך זה אומר לשים את הרגש בצד. אז הוא הראשון שתפס כלי, ואמר בוא נתפוס, בוא נשיר. על ידי השירה הביא את כל הנשים אליו, ועשה בהם מה שרוצה. זאת אומרת, למה הרבנים משתמשים בזמרים האלה? כי אם אני תופס את הזמרים, את מי אני תופס? תופס את הציבור. כי הציבור נמשך אחר הרגש. וכשהזמר הזה יפרגן לי, בעצם כולם יפרגנו לי. אני לא צריך לעשות כלום, אני בכלל לא צריך לדבר. מספיק שאני אביא זמר, הוא יאהב אותי. אוטומטית אם הוא מפרגן לי, בגלל שהם אוהבים לשמוע אותם, גרמו אותי. הבנתם את האומה שלהם? זה האומה שלהם. הם לא הולכים לאחרים. שיהיה עשיר, שיהיה איזה פוליטיקאי, זה לא מעניין, כי פוליטיקאי לא יכולים למשוך אחריו. אבל קחו זמר שמופיע בקיסריה, 30,000 איש, מתרשמים מהקול שלו. אנשים ששומעים מחטיאי הרבים, אתה אומר עליהם משהו רע, אוטומטית מגיעים, למה אתה אומר עליו? ככה הוא נשמה טובה. למה הוא מגן עליו? כי הוא רוצה לשמוע אותו. הרגש הפנימי שלו לא נותן לו לשמוע משהו רע עליו, כי אם הוא ישמע עליו משהו רע, אז הוא אומר שצריך להפסיק לשמוע אותו. אם אני אסכים איתך שהוא מחטיא הרבים, אז הוא אומר, איך אני מתקרב אליו? אז מה, אני לא בסדר? כותב מאמר שלם, שלוש כבר עמודים, שלוש עמודים נכתבו. איזה מאמר, אבל אני נכנס שם בכל הזה, אני לא חומל שם על אף אחד, לא משנה מי. לא משנה מי. ממש חזק, אני לא מפרסם אותו בגלל שזה חריף מדי, באמת זה חריף. לך תמיד יש חומרים, אליאל. אם אני אכתוב מאמר, אתה תכתוב על זה שלי עוד שתיים, זה בטוח. אבל אתה יודע, הרב, לגבי האופן, כן. זה לא היה מקובל כל כך בעם ישראל. נכון, עד שבאה צפת. בעיקר צפת, ואחרי זה החסידות, כן. עד שבאה באשם טוב והכניס את זה לכל העם, ממש בצורה... כן. והוא כותב בעלתה, שאני לא סכנו אותו בעברים. אחרי שהוא מצרחת. אה? איך קיבלו את זה? שמה? את ספר הזוהר שהוא נכנס. לא קיבלו, הוא לא היה כזה מקובל. הוא הצליח להשתלט עליו בעם ישראל. והילכו אחר אבל והיבלו, סימוי עיניים. לא, לא, לא. כן, מהשנה שרח הוא מת. שקעת, שבא... הבן שלו. נתן הזתי. שמואל ויטל וה... נתן הזתי. כן, נכון, נתן הזתי ושבתאי צבי. הם עיצבו את תורתו. בכל אופן, אתם רואים שהדברים האלה לא יצא טוב, יצא רק רע. עכשיו, למה כל זה? למה? למה כל זה? כי א', הם התעסקו במה שלא להם. דבר שני, גם אם התעסקתם במה שלא לכם, כבר הסקתם מנעני המרכבה, למה אתם אומרים את זה? יש לנו איסור, ונמשיך את התלמוד בירושלמי. לא כן אמר רב. אין אדם רשאי לומר דבר כנגד רבו בענייני המרכבה, אלא אם כן ראה או שימש. כיצד הוא עושה? איך אתה עכשיו, שבזמן התנאים, איך רצו ללמד אחד השני מעשה מרכבה? איך? בתחילה רבו פותח לו ראשי פסוקים. ניזהר. התלמיד רוצה ללמוד. הוא פותח לו ראשי פסוקים. הוא מסכים. זאת אומרת,
רואים שהוא מבין. התלמוד מקשה ממעשה ואומר. על ההוראה הזאת של רב מקשה. מה הקושי? רבי חייא, בשם רבי יוחנן. תלמיד ותיק היה לו לרבי. איזה רבי? ביהודה הנשיא. ביהודה, רבי יהודה הנשיא כותב המשנה. ודרש פרק אחד במעשה מרכבה ממש לפני רבו. ולא הסכים הדעתו של רבי. מה אתה עושה? לא דורשים במעשה מרכבה. מה אתה דורש לי? שים לב. רבי יהודה הנשיא לא הסכים שידרוש תלמידו הוותיק, שהרי אין דורשים בהם ברבים לעולם ואף לא ליחידי. ולקה תלמידו של רבי יהודה הנשיא בשכין. מה? לקה בשכין? בגלל שהוא... מי זה אמור להיות תלמיד הוותיק ביותר של רבי? אדם גדול או לא? אה? רמב״ם 2 או לא, אם לא יותר, נכון? מסכים? אחד כזה בא, אומר לרבי מעשה מרכבה שהוא האמת. רבי אמר לו, מה אתה עושה? לא דורשים עשה מרכבה אפילו ביחיד, נגמר. למה לא? כי עבר התקופה שאפשר לדרוש, זהו, אי אפשר לדרוש יחידי, גם לא ליחידי, נגמר. אי אפשר, תכף אנחנו נראה. למה כבר כתבת המשנה? לא, בגלל זה, תכף אנחנו נראה את הסיבה. לא אמרנו שתלמיד כן יכול לדרוש לרב? אבל איפה? שים לב באיזה זמן, חכה. סבלנו, תראה. ולקה, ואמרו על התורה הזו, שני אותי הייתי, ואמרו על התורה הזו של ענייני המרכבה, שהיא דומה לשני שבילים, לא שלוש, שניים. שביל אחד של אור, מה זה אור? אש. ואחד של שלג, קור עז. איתה בזה, מת באור. איתה בזו, מת בשלג. מה יעשה האדם? יהלך באמצע. מה זה באמצע? לא נוגע, לא זה. לא נוגע, לא זה ולא זה. לא מתעסק באש, לא נוגע בקרח. שימו לב, מה הוא באמצע? שלא יתה ימין ולא שמאל. אל תתעסק במה שלא לשלך. אל תנסה להשיג ענייני המרכבה. זה אתה לא שמה, שימו לב. עכשיו הגמרא מביאה תלמוד, התלמוד מביא דבר שהוא מחזק את זה, מה הוא אומר? מעשה ברבן יוחנן בן זכאי, שהיה מהלך על הדרך, ורוכב על החמור, ורבי אלעזר בן ערך מהלך אחריו. מי זה רבי יוחנן בן זכאי? תלמיד של מי? הלל הזקן. מעתיק השמועה, מי משה רבנו? הוא המעתיק השמועה פה. יש לנו משה קיבל תורה מסיני, יהושע בן נון וכו' וכו' וכו'. יש לנו זקנים, אנשי כנסת הגדולה, יש לנו את הלל הזקן ושמי, הם העבירו למי? למי? לרבי יוחנן בן... אה? שמעיה בתליון? לא, רבי יוחנן, שמעיה בתליון העבירו להלל ושמי. והם העבירו למי? לרבי יוחנן בן זכאי. נמצא שרבי יוחנן בן זכאי הוא המסורת של משה רבנו. זאת אומרת, הוא היחיד שהיה בקי בענייני המרכבה כמו שצריך בדורו. שימו לב, זה חשוב מה שאני אומר לכם, תכילו את הפרטים. אמר לו, תלמידו של רבי יוחנן בן זכאי, רבי אלעזר בן ערך, שהוא היה הרב של מי? רבי אלעזר בן ערך היה תלמיד של רבי יוחנן בן זכאי, שהוא היה הרב של מי? של מה? לא, סליחה, רבי אליעזר בן הורקנוס, הוא היה תלמיד של רבי יוחנן, שרבי אליעזר בן הורקנוס הוא היה הרב של רבי עקיבא. היה חמש תלמידים לרבי יוחנן, הקטן שבהם, לא הקטן, הוא הקטן שבהם? גם שכן, לא זוכר. החמישי שבהם, רבי אלעזר בן ערך. הוא אומר לו, לרב שלו, אמר לו, ריבי, שני לי פרק אחד במעשה מרכבה. אתה בקי במעשה מרכבה, בוא תלמד אותי. לכאורה, רבי אלעזר בן ערך, גדול הדור. אם ארי יכול ללמד את ויטל, פשוט ש... נכון? פשוט להבדיל אלפי הבדלות, פשוט שרבי יוחנן יכול ללמד את מי? את רבי אלעזר בן ערך, שהיה מעלה גדולה, שימו לב. מה אמר לו? אמר לו, ולא כך שנו חכמים. שימו לב, זה אחת הראיות שלנו, שמה שפסק רבי במשנה אליאל, זה לא גזרה שהייתה בדעתו, אלא זה קבלה למשה מסיני. שים לב, אמר לו, וזה יצא במאמר החמישי, השישי, לגבי מעשה מרכבה, זה תלוי באליאל, מתי הוא יעבור על זה. ולא כך שנו חכמים, ולא דורשים במעשה מרכבה, אפילו ליחיד. זאת אומרת, רבי יוחנן בן זכאי, לא פורץ פרץ ללמד מעשה מרכבה, את התלמיד הכי מוערך שלו כמעט, בסדר? אלא אם כן, היה חכם מבין מדעתו? אתה רוצה שאני אעבור לחוקות התורה, אתה נורמלי? וואי, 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 האופל מושמד היום, מושמד לגמרי. וכיצד אלמד אותך מעשה מרכבה ממש? ולא רק זה, כיצד הרמוז לך רמזים? אם לא בחנתי אותך שאינך מבין דברים מדעתך? הרי מה זה שכתוב במשנה הוא מבין מדעתו? אתה לא יכול ללמד אדם, אפילו לרמוז לו בדברים של מעשה מרכבה, אלא אם כן יש לו ראש ושכל ותבונה להבין את העניינים מדעתו. שלא ישתבש גם מרמזים. אמר לו, אין בעיה, תרשיני לומר דבר לפניך, אני... מה שאתה מסכים לומר לדבריך אני? אמר לא אמור, בסדר, תתחיל לדבר. כיוון שפתח רבי אלעזר בן ערך במעשה מרכבה, דרש במעשה מרכבה, והבין רבי יוחנן שאינו בקי בענייני המרכבה.
ירד רבי יוחנן בן זכאי מהחמור, אמר, אינו בדין שיש שומע כבוד קוני, ואני רכוב על החמור, הלכו וישבו להם תחת אילן אחד, ואמר רבי יוחנן לתלמידו, כדבריך אל עזר בן ערך, כך הוא מעשה המרכבה. כמו שאתה דיברת, כך זה מעשה מרכבה, בדיוק. אז מה עובדים פה? שנייה, תכף אני מסכם את כל העניינים, חכה, שים לב, זה מהלך אחרי מהלך, כל זה כתוב, בסדר? שים לב, איזה מרגש זה... כיוון שגמר רבי אלעזר בן ערך במעשה המרכבה, עמד רבי יוחנן בן זכאי ונשקו על ראשו. מכאן האופל לומד שהם לומדים את הדברים המזוהמים שלהם, שהם נשקים אחד את השני על הראש. מכאן הוא לומד, נשקו על ראשו. ואמר ברוך השם, אלוהי אברהם יצחק ויעקב, שנתן לאברהם אבינו בן חכם, יודע לדרוש בכבוד אבינו שבשמיים. יש לך נאה לדרוש ואינו נאה ומקיים. נאה מקיים ואינו נאה לדרוש. אלעזר בן ערך נאה דורש ונאה מקיים. לא פורץ פרץ, יודע? לפני מי ולפני מה? אשריך אברהם אבינו שיצא מחלציך אל עזר בן ערך, וכיוון ששמעו רבי יוסף ויוסי הכהן, יוסף הכהן ורבי שמעון בן נתנה, אף הם פתחו לפני רבם במעשה מרכבה. בסדר? שימו לב. אם שם לב כתוב, כבוד קונו. כן. הם עשו ההפך מכבוד קונו, הם הלכו על משהו שהוא בעצם מזלזל באדם. כמו איפה אנחנו יודעים את זה מהגמרא? כן. שהיה איזה תלמיד אחד שבא לראות את רבו, איך הוא כאילו משמש. ואז הוא אמר לו, מה אתה עושה פה מתחת למידה? זה יצא מפוצה, כאילו פה הוא רצה לאמן אותו בעצם. שיש דברים שצריך לדאוג... פמאוד, פמאוד. יש דברים שגם אם אתה רוצה לדעת, זה לא הזמן, זה לא המקום. כן, יש דברים. מידות. פמאוד. זה לא המקום. פמאוד. עכשיו, כבוד קונו, זה ההפך של כבוד קונו. בעצם מה שהם עשו באופל, הם עשו ההפך מכבוד קונו. נכון. כי הם דיברו על שימור. נכון. נכון, אז גם אם תבוא ותאמר שמטרתם הייתה לטובה, בכל זאת יצא מזה זיום. אני אומר שהמטרה לא הייתה לטובה. המטרה הייתה להחליף את תורת משה. בסדר? שימו לב עכשיו. תתרכזו, ססון היקר, זה חשוב מאוד. מעשה ברבי יהושע, שהיה מהלך בדרך, הוא בן זומה בא כנגדו. שאל בשלמה ולא ישיבו. מי שאל בשלמה של מי? רבי יהושע בן זומה. יפה, לא ישיבו. אמר לו, מעיין ולעיין בן זומה. מעיין ולעיין, זאת אומרת, מה אתה עושה? אמר לו, מסתכל הייתי במעשה בראשית. מה מסתכל במעשה בראשית? הרקיע, יש רקיע, נכון? רציתי לדעת כמה סנטימטר יש, כמה סנטימטר עובי הרקיע. רציתי לחקור. איפה זה? כמה התיחום שזה? הסתכלתי, בחנתי. אמר רבי יהושע לתלמידיו, הרי בן זומה מבחוץ. הולך להתקלקל. לא היו ימים קלים עד שנפטר בן זומה. בן זומה! תראי מה זה בן זומה? בן? זה היה אחרי שהוא נכנס לפרדס. כן, אבל זה מעשה בראשית. שים לב. רבי יהודה בר פזי, בשם רבי יוסף ורבי יהודה. שים לב. שלושה ארצו תורתה לפני רבן. מה זה אומר שלושה? כל חכמי ישראל שנזכרו לדורות, רק שלושה, הרצו תורתן לפני רבן. מה אתם לומדים פה? לא הרב הרצה תורה לפני התלמיד, אלא התלמיד הרצה תורתו לפני רבן. מה זה מעשה מרכבה? אף פעם מעולם בכל הדורות לא לימד רב את התלמיד מעשה מרכבה. זאת אומרת, לא ייתכן לעולם שיבוא אליהו הנביא וילמד את רשבי מעשה מרכבה, מלבד שחידש פה תורה שאסור לחדש. עוד מה, ילמד אותו מעשה מרכבה? הוא יכול להשתבש רשבי, אסור. משה לא לימד את יהושע, שימו לב. לשים לב שלעולם הרב לא לימד את תלמידיו מעשה מרכבה, כי אסור לרב ללמד את התלמיד, אלא דווקא התלמיד אשר יודע שרבו בקי במעשה מרכבה, על מנת שיאשר לו שאכן הבין, פתח לו במעשה מרכבה. רבי יהושע דרש לפני רבן יוחנן בן זכאי. אתה רואה שהתלמידים שלו, של רבי יוחנן בן זכאי, אחד שישבו מול הרב שלהם, רצו שיאשר, שהוא יאשר להם שהם יודעים מעשה מרכבה, בסדר? רבי עקיבא דרש לפני רבי יהושע. חנניה בן חקינאי דרש לפני רבי עקיבא. מי היה צריך להיות רשום פה? מי תלמיד רבי עקיבא? רשבי. למה הוא לא רשום פה? שים לב. רבי חנניה בן חקינאי דרש לפני רבי עקיבא. מכאן ואילך נגמר הסיפור. אין דעתה נקייה. אי אפשר לדרוש גם רב לפני התלמיד, ואסור גם לאדם להתעסק במעשה מרכבה. עכשיו שימו למה אני כותב. כלומר, מכאן ואילך אין מי שיכול להבין ענייני מעשה מרכבה, ואסור לו לנסות להיכנס לעניינים אלו. ואף אם חושב בדעתו שהבין, אסור לו לדבר בעניינים אלו לעולם. ובכדי לחזק את מה שאמרו בתלמוד, שלאחר תקופת תלמידו של רבי עקיבא אין דעתם נקייה, מספר התלמוד מעשה. ארבעה נכנסו לפרדס כדי לחזק את השיטה. אין הכוונה לפשט, דרש, רמז וסוד. שלא תתבלבלו. מה זה פרדס? הפרדס זה מקום שיש בו דברים טעימים, דברים נעימים. זה הדבר הכי טוב שיש. לאס וגאס, כמו שאומרים.
אז מי שרוצה להשיג את השם, זה נקרא כניסה לפרדס, לא פשט רמז דרסות, בסדר? אל תהיו כסוס כפר עדן אבים, אלה פרדות כל אלה, בסדר? זה תיאור של מקום? אה? זה לא תיאור של מקום, זה תיאור של השגה. שאנחנו לומדים עכשיו כל מיני דברים, זה מבחינת ההשגה, זה דברים שהם עדיין קלים. הלכות, דברים כאלו, אבל עיקר הטעם, עיקר הריבות שאתה תשיג את הבורא זה בפרדס. מה זה? לדעת איך הקדוש ברוך הוא מנהל את החיים של ניר. לדעת למה מחר ניר מקבל 1.5 מיליון שקל מענק בעזרת השם. שאתה לא רק שתקבל את זה, אתה תהיה סמלך, אתה תדע. למה? מה אני עושה עם זה? זה נקרא מעשה מרכבה, לא לדעת מי הוא. כי לדעת מי הוא אי אפשר, גם משה רבנו לא יוכל לדעת. אבל אם אתה לא יכול לדרוש או לשאול את הרב, איך תדע אם אתה לא טועה בהשקפה? איך תדע אם אתה באמת? אז בגלל זה לא נכנסים לזה. מכאן ואילך דעתה לא נקייה. רק במעשה מרכבה אתה לא שואל את הרב. כי אתה לא יכול לדרוש בזה. מתי שאי אפשר כבר היה לדרוש בזה, אי אפשר גם היה לשאול את הרב. לדעת את השם. לא, לא בענייני מרכבה. אומר רבנו חננה, לידיעת השם היום הפשוטה זה על ידי עשיית מצוותיו. זאת אומרת, השם פותח לך. כן, אתה יודע אותו על ידי מה שאתה רואה, אתה מתבונן מה שאתה יכול, לא בדברים שמחוץ למה שאתה מכיר. Okay. אתה לא יכול לדעת מה קורה עם האדם אחר פטירתו. איך תכתוב על הדברים האלו? הרי אתה מכיר מה רק מה שנולדת. ספרים על זה. אה? כל אלה, אתה יודע מה כתבתי במאמר? גם אם הדברים האלו אמת, לא, גם אם לא אמת, נגיד, א', אסור לדרוש מהם, חובה להשמיד אותם, למה? כי ברגע שאתה מדבר מעשה מרכבה ואתה שם את זה בדרך גשמית, זה יכול להוליד שיבוש. מי כותב את זה? הרמב״ם, רבנו התור. כותב את זה פירוש המשנה, תכף אני אקרא לכם. רגע, תראו את התוצאה, שארבעה נכנסו לפרדס ביחד? כל אחד לבד? אז מה אני אומר למישהו שאומר, הרי כולם אומרים פרדס בפשט? זה לא הפשט האמיתי. מה אתה אומר? מה אתה אומר להם? פרדס זה הדברים, ההשגות הגבוהות, שכמו שבן אדם, שהוא רעב, הוא אוהב את כל הבית שלו, שהוא רעב, לאן הוא הולך? מה המקום הנבחר בבית? המקרר. נכון, אחי, כיף, איפה הסטייקים נמצאים? במקרר. איפה המעדנים נמצאים? לא, שאתה רוצה לאכול, שאתה רוצה ליהנות, לאן אתה הולך? למקרר. שאתה רוצה להשיג את השם יתברך, לאן אתה הולך? מעשה, מרכבה. לא עכשיו להיות איזה מקובל שקופץ מפה ומסתיר כישופים. המטרה היא השגת השם. לא שטויות והבל שלהם, של המקוללים האלה. רגע, זה המצווה הזאת לדעת את השם. עדיין עצמו יכול. יש כל מיני דרגות של ידיעה, בסדר? עכשיו ספינה באה אליך מרחוק, אתה לא יודע שהיא ספינה, מה אתה חושב שהיא? אתה חושב שאיזה, יש לך איזה משהו מפריע לך בעין, אתה עושה ככה? אתה אומר לא, זה סימן בה. אומר הרמב״ם במורה חלק א' פרק סמר. ואז אתה רואה שספינה מתקרבת, אתה רואה שזה איזה דמות שהיא כבר, היא יותר משהו, זאת אומרת זה משהו יותר ממשי, ואז היא מתקרבת, אתה רואה שיש לה צורה כזאת. ואז אתה רואה שזה בכלל קרשים. אחרי שאתה רואה שהיא קרשים, אתה רואה שהצורה שלה היא חדה. אחרי שאתה רואה שהצורה שלה היא חדה, אתה רואה שהיא טיפה הגלגלה. אחרי שאתה רואה שהיא הגלגלה, אתה מזהה שהיא ספינה. כשאנחנו לומדים תורה, אז אתה מכיר את השם ברמה כזאת, כמו שראית את הספינה. אחרי שאתה מכיר, זה נקרא תורת השלילה. אחרי שאתה מבין שהוא ככה, ככה וככה. לא שאתה יודע מי הוא, אלא אתה מכיר את הדרכים שלו. הבנת מה אני אומר? אז ככל שאתה לומד את התורה, ואתה מבין מי זה השם, לא ידיעת עצמותו, אלא הדרכים שהוא מנהיג את העולם ברמה שלך. מעשה מרכבה, זה אתה יודע איך הוא מנהיג את העולם למעלה. זאת אומרת, איך הוא שולח את הדברים, איך הוא פועל את הדברים, איך הוא שולח מלאך פלוני לפה, איך הוא... זה יכול לשבש את הבן אדם, אם בן אדם נכנס לזה והוא לא בקיא בזה. הבנת? זה נקרא המדע האלוהי. ארבעה נכנסו לפרדס. אין הכוונה לאפשר כמו שכתבתי. אחד הציץ, מה זה הציץ? מה זה הציץ? מה זה מילה הציץ? אחד רק הסתכל לרגע. זה משהו שאסור. הציץ זה מישהו שלא, שאמרו לך לא לראות ועשה לי. אמרו לא לראות, כאילו. משמע ככה שכבר היה, זה בעיה, כאילו, זה בא לגנאי. לא שזה בא לגנאי, בתקופה הזאת כבר ירדה חולשה לשכל שכבר אי אפשר. אז אחד הציץ, השיג השגה ובית. מעניין שהמשה דלאון שרי לא מת. לא מת. והוא השיג הכל. והוא השיג הכל. מי זה אבא, אמא, סבתא, דודה, הנצרות של האופל. שים לב, עכשיו הוא אומר נאמר. אחד הציץ ומת. כי לא יכל לעמוד בגוף בעודו חי. אחד הציץ ונפגע, נשתבשה דעתו. נשתבש דעתו, כמו מי, לאבדי, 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 לא משווה חלילה, אבל כמו לאלה שהיו בבארי. אחרי שנה, מחלה, מתו, לא יכלו להכיל את הדברים הנוראים. מה שהם ראו, היו כמה מזקה שמתו. למה? זה השתבשה דעתו, אדם רואה דברים נוראים, משתבש. אחד הציץ וקיצץ בנטיעו. מי זה היה? מי שכולם היו כפופים לו בדור. אלישע בן אבויה. אחר. כולם היו תחת רגליו. זאת אומרת, הוא היה האדם הכי גדול בדור.
אבל בגלל שהוא עלה למקום לא שלו, וירדה חולשה, הוא חשב שיש שתיים למעלה. שימו לב, מי? אלישע בן אבויה. ואלה חושבים שהם יכירו את השם, אלה המחשפים האלה. אחד נכנס בשלום, ויצא בשלום. נדב והבחור הזה ואליהו לא לענות. למה דווקא רבי עקיבא נכנס בשלום ויצא בשלום? כי הוא הלך בידיעת השם. הרי אלישע בן אבויה היה האדם הכי גדול. זה מוסכם. למה רבי עקיבא ניצל? שאם השמות הבן אדם מת, זה ישתגע. אבל היה תלמידו של נראה לי רבי יוחנן בן זכאי, שאמרת, הוא בא, וגם הוא אומר, אם זה מעשה מרכבה פרדס. לא כל מעשה, לא, לא, אתה לא מבין. זה הוכחה שבתקופה הזאת של בן זומא כבר אי אפשר לעסוק בזה. רבי אלעזר בן ערך היה שנים לפני. רבי יוחנן בן זכאי היה לפני. זו הוכחה שמהתקופה הזאת כבר אי אפשר לדבר בזה, כל שכן לדרוש את זה לאחד, כל שכן לדרוש את זה לרבים, וכל שכן לכתוב את הדברים האלה על ספר. זה האימא של הכל שכן. נכון, זה קשור למדרש שכתוב בתלמוד על הרבי עקיבא. לא, לא, לא. למה רבי עקיבא ניצל? כי הוא לא דרש על זה. לא, הם גם לא דרשו על זה. הם רק ניסו להשיג את זה. יכול להיות גם, למה משה גיליון וכל המקובלים לא מצים ולא משתגעים, ממש כאילו כמו... למה? כאילו הם מתעסקים באמת במסמך כמה, בפגניות... כן, ברור, זה היה ברור. אני אומר במרכאות, אם הם השיגו את זה, למה לא, איך הם לא נפגעו? אז למה רבי עקיבא לא ניזוק? כי הוא ביטל את הדמיון? לא. הרב, קודם כל יש הבדל בין שלושתם לרבי עקיבא, כי... מה? כי הם הציצו. לא, לא, הם לא היו הציצו. לא, לא, גם הוא הציץ. גם הוא הציץ. הוא לא, הוא יותר מזה, הוא לא רק הציץ, הוא נכנס והוא יצא בשלום. אז זה כל שכן. למה? אני חושב שנכנס, הכוונה בלשון ביישוב, נכנס בצורה... בסדר, אני זורם איתך, אבל אתה מסכים איתי שנכנס זה יותר מהציץ? הם קצת ונפגעו, הוא הרבה ולא. איך? בגלל שהוא היחיד שדרש לפני רבו ורבו אישר לו שהוא בקי. שלושה הרצו תורתן לפני רבן, הקראתי לכם לפני. רבי יהושע לפני רבן יוחנן בזכאי, ורבי עקיבא לפני רבי יהושע. חנניה בן חכינאי דרש לפני רבי עקיבא. אז הוא כבר ידע. לא שהוא ידע, הוא אושר על ידי רבותיו. אלה לא אושרו על ידי רבותיהם. אז אלו כבר הסמכת. הבאתם איזה יופי? לא שאלו הסמכת, הוא באמת הבין. רבי, שאחר, אלישע בן אבויה, נכנס פעם ראשונה, הציץ, השתבש. ואלה לא השתבשו. קודם היו אומרים שהרבי עקיבא הביא לרבי שמעון, עוד היינו מאמינים. כלום, שום דבר. רגע, כן, אבי מהר? מתי זה היה שרבי עקיבא נכנס לפרדס? לפני ש... זה שאלה טובה, כן, זה שאלה טובה, מתי זה היה? אז אני חושב שזה היה לפני, לא אחרי שהשתבשו דותם, רק זה בא לומר על הכללות של הדור, שכבר מהדור הזה היה בעיה להתעסק בעניינים האלו. זאת אומרת, התלמוד בא ומחזק מה שאומר, מכאן ואילך אין דעתה נקייה. איך הוא יחזק את הדברים שלו? על ידי מעשה שהוא יוכיח לך שענקים וגדולים שניסו להתעסק בזה ורק הציצו נכשלו. התלמוד הוא מהלך שהוא בא לחזק את הדברים. בן הזה הציץ ונפגע. עליו הכתוב אומר, דבש מצאת אכול דייקה. בן זומא הציץ ומת. עליו הכתוב אומר, יקר בעיני אדוני, המבטא לחסידיו. המוות של איך קוראים לו? של בן זומא היה יקר לפני השם. אבל הוא לא יכול לעמוד בזה. אי אפשר לעמוד בזה. רק משה דלאון וארי וויטה. האחר הציץ וקיצץ בנטיות. אמן, מי זה אחר? אלישע בן אבויה שהיה הורג רב מתורה. אמרים כל תלמיד דאב החם אלה משבח ברוריתה, ואב הקטילה. לא משנה מי עומד מולו, הוא כותר את כולם. אתה מקשה עליו קושייה, 30 קושיות עליך. אי אפשר לעמוד, וזה הציץ ונפגע. ואלה מחשפי אופל הערורים, לא רק שאמרו שהשיגו, דיאל אמה, הסירו את כולם מייחוד השם, אמרו אבא, אמא, בן, בת, אמרו זה אירנפין, חידשו סדרה אחרא, לילי תתשמע, אין סוף לתואבות שלהם. וזה עם ישראל לא מבין. אבל תדעו לכם, אני מזהה סממן טוב בזמן האחרון. כל אלה שמצטרפים לקבוצות והם מבינים, הם נלחמים על זה בינם לבין עצמם, והם פשוט חוקרים את זה כי הם רוצים לדעת האמת, כי אתה לא יכול להזיז אותם משם. הם כבר מבינים את כל המהלכים. זאת אומרת, מי שנכנס לאמת הזאת מבין. מדהים מה שהולך. כן, כן, שניאור, מהר, זה כבר שאלה שמינית. אין בעיה. רבי עקיבא אומר, אנשים שאין להם חלק לעולם הבא, הקורא בספרים החיצוניים, ולוקח ללחש. ששניהם מדובר על ספר האופל. יפה מאוד. שרשבי היה מתעסק בדברים האלה. חז וחלילה. חז וחלילה. ויכול להיות שהוא גם היה כתב מעלה את זה. כן. והנה מזה התלמוד מתבארים כמה דברים נפלאים. הראשון, מעולם אף רב לא דרש לתלמידו מעשה מרכבה. ב', רק שלושה בלבד מכל חכמי ישראל דרשו במעשה מרכבה לפני רבותיהם, ורבי שמעון בר יוחאי לא היה ביניהם. שימו לב.
כלומר, אף על פי שרשבי הוא מתלמידי רבי עקיבא, בכל זאת לא נזכר כאן בתלמוד שהוא דרש בענייני המרכבה לפני רבו, אלא היה זה חנניה בן חכינאי, התלמיד האחרון, שהיה בכלל דעת הנקייה לדרוש בנושא מעשה מרכבה. כלומר, אף על פי שנאמר שרבי שמעון בר יוחאי גם הוא השיג ענייני המרכבה, בוודאי כי לא דרש לפני רבי עקיבא, וכל שכן לפני שום אדם ענייני מעשה מרכבה, מכיוון שהתלמוד מעיד שרק שלושה מכל חכמי ישראל הרצו מעשה מרכבה לפני רבותיהם, וכל זה על מנת שהרב יאשר להם שאכן לא טועים הם, ומאותו זמן ואילך אין דעתן נקייה לדרוש במעשה מרכבה. כלומר, יש בידינו תלמוד ירושלמי מפורש, שלאחר תקופה זו אסור לשום תלמיד להרצות לפני רבו מעשה מרכבה. ולא רק זו, אלא נראה שאחר תקופה זו לא ניתן להשיג ענייני המרכבה כלל. והראיה לכך סיפורו של רבי עם תלמידו, וזה לשונו של רבנו הטהור בפירושו למשנה. אבל מעשה מרכבה, אומר הרמב״ם, אין דורשים בהם כמו שהם כלל. אפילו לא ליחיד. לא דורשים אפילו לא ליחיד. אלא אם כן היה כמו שאמר במשנה, חכם ומבין מדעתו. והוא פירוש צמד המילים, מבין מדעתו מהו, מה זה מבין מדעתו, איך אתם מפרשים, איך רבנו מפרשן? שים לב, כמו שאמרת, שמתעורר ומבין העניינים מעצמו, ואינו צריך לבאר לו. זאת אומרת, אמרת לו רמז, ובא במחר רבי, ככה הרמז? אני לא יכול להגיד לך כלום, אסור לי. שים לב, ואינו צריך לבאר לו את הרמז, אלא רומזים לו ברמז, והוא לומד לבתו ודן על פיו מעצמו. זאת אומרת, גם אם הוא חושב שיובין, הוא לא יכול לבוא ולומר לרב, הרב, הקשתי ככה וככה. לא יכול. וכל מה שאתה אומר עכשיו, זה היה תקופה מסוימת. מאז ואילך, אבל זה עשור. זה כבר לעכשיו, כן, כן. וזהו עניין אומרם שונים לראשי הפרקים בלבד. כלומר, זה העניין החמור שהזהירו חזל בתלמוד ואמרו שכאשר יבקש איש חכם ומבין מדעתו ללמוד מעשה מרכבה מרבו, לא איש גאה רב ילמד אותו אפילו ביחידות מעשה מרכבה בינו לבינו. למה? מסביר הרמב"ם. למה? לפי שיש שם בהשגות לימוד מעשה מרכבה עניינים הנחקקים, השגות שכליות המצטיירים על נכון רק בנפשות השלמים מבני אדם. השגות שכליות כאלה לא נחקקות בנפש כל אדם, אלא רק באנשים יחידים ושלמים במעשה. ואם ירצה החכם שהשיג אותם והוא שלם, וכשמסבירים את אותם ההשגות שכליות של ענייני מעשה מרכבה לאחרים, שלא השיגו אף פעם דברים אלו, בפירוש ממש בלשון, וממשלים אותם במשלים, ומנסים להסביר מה שהשגת בפה, כמו שאפילו יגידו שהאופל זה משל, פג טעמן ויוצאים מעניינן. זאת אומרת, אפילו במשל לא ניתן להמשיל מעשה מרכבה ממש. אתם לא, אתם צריכים לקום ולשמוח, לרקוד, לרקוד. עד כאן חלק זה בפירוש רבנו הטהור. וכמובן שמוכרחים אנו לעצור כאן בביאור דברי רבנו, ולהסביר לקורא שזהו אחד מן הדברים החשובים להמשך הדרך. זאת אומרת, הרב מסביר, אומר ככה, ודברי רבנו פירוש המשנה מיוסדים ומבוררים מדברי התלמוד, כמו שכתב בעצמו, וכאשר תיארתי לעצמי, עניינים אלו, נחלצתי לכתוב החיבור, פירוש המשנה, וכוונתי בחיבור זה לפרש את המשנה, כפי שנתפרשה בתלמוד, ולהביא רק את הפירושים הנכונים, ולהשמיט את הפירושים שנדחו בתלמוד. הרבה דברים נדחו בתלמוד, הרמב״ם לא הביא אותם. ולכן מסביר רבנו, וכותב מיד טעמו ונימוקו, וזהו עניין אומרם בתלמוד, שונים לו ראשי הפרקים. למה? כלומר, זה העניין החמור שזהירו חזל בתלמוד, ואמרו שכאשר יבקש איש חכם ומבין מדעתו ללמוד מעשה מרכבה מרבו, לא ישגיע רב ילמד. למה? הוא מסביר הרב, שימו לב. הוא אומר ככה, איפה זה? חם לי נראה. רגע. שנייה. רגע, רגע. הנה, הוא שמע אני. מי רצה לדעת מה זה ענייני מעשה מרכבה? אתה רצית, נכון, ניר? הוא שמע אני, אומר הרמב״ם, מה שנתברר לי לפי דעתי, ממה שעיינתי בו מדברי חכמים במשנה ובשני התלמודים, והוא שהם מכנים מעשה מרכבה למדע האלוהי. מה זה המדע האלוהי? מלשון ידיעה. כלומר, ידיעה ולימוד מעשה מרכבה מתעסקים דברים אלו וחונים בידיעת דרכי האל יתברך. מה זה? והוא הדיבור על כללות המציאות, כיצד המציאות התאבתה לעולם. מי מתעסק בזה?
האופל, כבר בפרשית. בהקדמה, מה הוא מתעסק? איך נוצר העולם, וכמה זמן היה, וכמה זמן זה, ואיך כל הדברים התהוו. ועל מציאות הנהגת הבורא, איך הוא מנהיג את העולם, סתם דוגמה, באופל כתוב שאם אדם עושה עבירה, יש לו 21 יום לחזור בתשובה, כי לוקח לזה 21 יום לרדת בצינורות ולבוא לך הדין. מה הם התעסקו? כיצד הדין משתלשל ובא? שימו לב. ודעתו, כיצד הוא מתנהג עם בריאותיו, ותואריו, כל תואר הנאמר כלפיו, הם הסבירו אותו כאילו במושג הרוחני, בסדר? וחיוב הנמצאים ממנו, זאת אומרת, איך נעשו פה כולם, כל העניינים שמתעסקים, זה בראשית גם כתוב, ענייני המלאכים, מהלכן, והנפש והשכל הדבק באדם, ומה שיקרה אחרי המוות. הרמב״ם מבין, שמעשה מרכבה אלו הדברים שקורים לאדם אחר המוות. זאת אומרת שהאופל מסביר החלות גן עדן והחלות גיהנום, במרכאות, במה הוא יתעסק? ענייני מרכבה. אז מה זה אומר? שגם אם דבריו הם אמת, למה חזל באו ואמרו לא מלמדים את זה לכל אחד? כי יכולים לקפור מזה. גם אם דברי באמת, הם גרמו לכל עם ישראל כפירה. כמה אנשים עזבו את הדת בגלל הדמיונות שלהם? יש את האלה שצועקים, יא! עכשיו שמה, תראו את הרגילה, מה זאת, היא משתבשת מזה, יחתכו, מה זה, נקמה כזאת, פגרת בשמיים? אז זהו, אהבו מפה. אם היא הולכת ברוץ, תפסת הנאה. כן, הולכת בצורה, חותכים שם את הדדיים, ואחד כותב בספר שלו שהוא דיבר עם רוחות, ובאו לו, והיא הולכת ערומה לפני בדין, רק את הרחם לא רואים לה, די, שמים לה עלים על החזה, על ה... לא, הוא כותב שמה, ששמים לה עלה ירוק על הרחם, והיא הולכת ערומה בפני הבדין. יכולים לראות את זה. הולכות לפני בית הדין של דיינים, בלי בגדים. איך אתה יודע? רבנו בחייב בן פקודה כותב שנביאים, נביאים לא יתעסקו בזה. למה? איך אני אומר לעם דברים שאנחנו לא יודעים איך נראית הנפש אחר המוות, וגם אם יודעים זה רק בהשגה, לא לאחרים. לא היית פה בתחילת השיעור, ירון. אומר רבנו בחייב, שים למה אומר בחלק השישי. אומר ככה, היא אומר, אבל גמול העולם הבא ועונשו, גמול, גם שכר וגם העונש, לא פרש מהם הנביא מאומה בספרו. למה? כי צורת הנפש בלעדי הגוף אינה ידועה אצלנו. אנחנו לא יודעים איך נראית הנפש של האדם בלי אצבעות וראש. אומר הרב, כל שכן מה שתתענק בו, או תצטער בעניין ההוא מגבול ועונש. אם אתה לא יודע את הצורה של הנפש, אתה יודע איך יקו אותה? איך ירביצו לה? רבותיי, שקר של 730 שנה. במשנה פשוטה, הכחידה אותה. רק מה הם עשו באורמה? יחסו את זה לתן הטהור. רבי שמעון בר יוחאי. אלה שגרסו את השעה. סימיון עיניים. אתה יודע שכתבתי את הספר על התוכחה, אז שאלתי את אחד מהרבנים בירושלים, אחד הדיינים הגדולים. אמרתי לו, תגיד לי, למה דווקא אני כתבתי? ספר ראשון בעולם שנכתב על תוכחה. הרי תשאל כל באדם ברחוב, גם אברך, גם אדם שמלמד תורה, תשאל אותו, למה אתה לא מוכיח? שנים אני ואליאל התווכחנו עם אנשים שלא מוכיחים. שנים רבנו עם כולם. תשאל אותו, למה אתה לא מוכיח? דור חדש. במקום שיש מצווה, כל מיני ש... בסדר, כתוב. הם לא הבינו את הכתוב. לא הבינו. שאלתי את אחד מרבותיי, למה אני זכיתי? אז הוא אומר, משמיים נתנו לך מקום להתגדר בו, השאירו לך את זה. אז דור לא היה זכאי. ככה כתב לי. אותו דבר פה, הדור לא היה זכאי. עיוורון עיניים. אתה עובד בנגרות, נכון? כמה זאת עובד בזה? חמש שנים, מה שידעת לי היום, אתה יודע לפני חמש שנים, לעבוד במהירות שאתה יודע, ידעת לפני, מי פותח את זה? השם יתברך, עיוורון, אתה אומר לעצמך, בוא נה, איך לא עבדתי ככה? אבי, נכון, אתה עובד בצבע, נכון, כל הדברים האלה, אתה אומר, איך לא עבדתי היום בצורה הזאת? למה פעם עבדתי ככה, יותר עשיתי מהר? זה נקרא השם פותח. כן, שתיים, אין נבחר, אין דן דין, או סוף על האופל. קיצור, אני אומר... פה אין דן דין, זה האופל, אפשר לפעמים. מהר, מהר, שעה כבר רבע ל-11 ואני מזיע. סותרים את עצמם, הרי אומרים שבן אדם שמת, רק הנשמה עובדת. אז איך אפשר לחתוך ולנסר שם למעלה, לעשות עבודת נגרות, איפה? לא מתעסק. איפה? אין מסוך, אין... הרב, רבי שמעון ברוך הוא... שימו לב, כלומר רבנו מסביר שלעולם ועד לא ניתן, כן, דבר? רבי שמעון ברוך הוא היה חי בגליל, היה חי בארץ ישראל, אז למה זה נכון? אם הם יעשים אליו ספר כזה, הוא היה צריך להיות בעברית. כן, אני אומר, וגם אם יבוא הטוען, ואיתן שמה שמבואר בספר האופל הם ענייני מעשה מרכבה, אמיתיים, הרי בכל אופן שלא יהיה, חייבים להשמיד ולבאר את ספריהם, מכיוון שעברו על איסור מפורש, ואין הביאור הוא משום שעברו על איסור ותו לא, אלא הביאור למה? הביאור למה בא? בגלל הטעם. למה חז"ל אסרו ללמד מעשה מרכבה? למה יש לנו קבלה איש מפי איש? למה? כדי שלא ישתבשו אנשים, שקיימים הספרים שלהם זה עדיין קיים? כן, הטעם קיים, אז צריך גם לשרוף אותם.
הבנתם איזה יופי? גם אם אנחנו תוחמים אותם מכל הצדדים במאמרים האלה, הלאה, אתם דיברתם אמת. כל מה שאמרתם זה אמת. למה אתם מודיעים לאנשים שלא רואים? רבי שתלמיד ותיק שלו בא ואמר לו, אמר לו, שטור! שמה? איזה תירוץ? מה הם אומרים? הם מודים שזה מעשה מרכבה. כמו שאותר לכתוב תורה שבעל פה, אפשר לדרוש בענייני מרכבה. איך, אבל זה משנה מפורט ששלא דורשים. לא, מאז שיש תם התלמוד אפשר. אבל רבי יוחנן בן זכאי, זה היה לפני. זה היה לפני, זאת אומרת, רבי ידע ששני הדברים האלה אסורים. אסור לדרוש בזה ולדרוש בזה, אז הוא דרש רק בזה, כי זה אפשר לדבר. לא, אז הטענה שלהם, כביכול, נכון, משה דיילון לקח על עצמו את ה... כמו אצל, נו. רבי יהודה שלקח על עצמו את העניין לכתיבה, הוא לקח על עצמו את העניין הזה, מאז שזה נכתב אפשר לפרסם. ובאמת שכך ספר האופל עשה, שהשחית את ליבות עם ישראל והסיט אותם אחר המגיה, מיסטיקה ולימד וכיחש בדברים הקשורים למה שקורה אחר פטירת האדם, והחשיך את עם ישראל ושם אותם בעלתה. יש הבדל בין חושך לעלתה, עלתה זה בהרבה יותר חמור מחושך רגיל. והחשיך שם אותם בעלתה עצומה אשר לא נודע מאימות אדם הראשון על הארץ ועד הנה. ודברים אלו אשר שהזכרנו שעשה ספר האופל הם הקטנים שבתועבותם. זאת אומרת לדרוש בענייני מעשה מרכבה זה הקטן, מה יותר חמור? להתעסק בעצמותו, זה אף אחד לא יכול לגעת. והם אמרו שהשם הוא אבא, אמא, בן, בת, ואתה מתפלל עליו. זאת אומרת, אתם יודעים מי זה השם, מה שהמלאכים לא יודעים? אתם נורמלים? אתם נורמלים? מה עשיתם? איי, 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 אומר, ומחמת חשיבות שני המדעים הללו, הטבעי והאלוהי ובצדק יחשיבום. הזירו, אומר הרמב"ם, ללמדם כשאר המדעים הלימודיים. וידוע שכל אדם בטבעו משתוקק לכל המדעים, בין שהוא טיפש או חכם. ואי אפשר לאדם שלא יחשוב בשני המדעים האלה בעיון ראשון. ואמר בהרתעת המשליט מחשבתו, הוא מתבונן בענייני האלוהות בדמיונו הפשוט, מבלי שיתעלה בשלבי המדעים. אומר, ראוי לו כאילו לא בא לעולם. מה זה אומר? פירוש שהיעדרו מן האנושות, והיותו מין משאר מיני בעלי חיים, טוב למציאות. עדיף שמשה דלאון היה פרה ולא הוא. עדיף שאלה היו פרות, אומר הרמב"ם, מאשר היותו אדם. מפני שרוצה לדעת דבר שלא לפי דרכו ושלא לפי טבעו. כי לא ידמה מה למעלה ומה למטה, אלא שחל בענייני המציאות. והתבונן בביטוי הנפלא הזה אמור בעזר אלוהי באומרו, כל שלא חס על כבוד קונו, הכוונה בזה מי שלא חס על שכלו. כי השכל הוא כבוד השם. וכיוון שאינו יודע ערך הדבר הזה שניתן לו, הרי זה מופקר בידי תאוותיו ונעשה כבהמה. אם אתה נוגע בדברים שאתה אין לך שם השגה, אתה תהיה כמו בהמה. ולפי דברים אלו אני כותב, כיצד יעלה על הדעת שרבי שמעון בר יוחאי תנא דידן, אשר היה טהור, נקי וחשוב, התעסק בענייני המרכבה וידרוש בהם ויכתבם בכתב? כיצד יעלה על הדעת שתנא חשוב זה יעבור על חוקות התורה ועזרותיה? ודבריו של רבי הם לא גזרה שהייתה בזמנו, אלא זה קבלה איש מפי איש. כל זהו שיגעון גדלות של מחשפי האופל, שעלה בדעתם למחוק את התורה שבכתב ואת התורה שבעל פה, והייתה מטרתם לתת בדופי. אנחנו נסיים בדבר אחד. אז אנחנו בחובות הלבבות, בחלק השישי, בפרק ד', רבנו בעצם מבאר את הדבר הכי חשוב. למה לא הסבירו לנו, הקדוש ברוך הוא לא הסביר בתורה, והנביאים לא הסבירו מה יש אחרי המוות? למה? כי אם יסבירו לך את זה אתה יכול להשתבש, זה סיבה ראשונה. דבר שני, אי אפשר לדעת מה קורה בדיוק אחר המוות. לא לרוב האנשים, 99.99 מבני אדם שהיו בעולם לא יכלו לדעת את זה. ידעו את זה מי שקיבלו את ההשגה הזאת מעת השם על ידי נבואה, על ידי כל מיני דברים. מי ידע את הכל בשלמות? משה רבנו. ומכאן מוכרח לומר שכל מה שהיה עם אברהם אבינו והמלאכים וכל העניין הזה, מה זה היה? הכל מעשה מרכבה, והכל היה בחיזיון ולא במעשה ממש. למה? פשוט ביותר. כי רק נביא אחד מתנבא בראייה מציאותית, בראייה בלי על ידי אמצעי. כל הנביאים כולם, כולל אברהם אבינו, יעקב ויצחק, כולם במה שנלחם המלאך, הכל היה במה? בחלום. הכל היה שלא בהכרה, כי זה על ידי אמצעי, זה כלל מפורש. מה זכר משה שקיבל גדולה יותר מכולם? אם הייתי יודע מעשה מרכבה, הייתי אומר לך. אוקיי. טוב. ככה עלה במחשבתי, יפה, בנחות חפתת עמוד ב' יפה, ככה עלה במחשבתי, שתוק, ככה עלה במחשבתי, שתוק, ככה הוא אומר, שתוק, יפה, אתה יודע, עכשיו מסתדר לי הביטוי שתוק,
שטוק, מה זה המושג הזה? תמיד היה לי קשה, מה השם אומר כאילו שטוק? חזל מתארים שאומרים לו שטוק, כאילו שטוק, שטוק, אל תיכנס לזה. שאתה אומר לאדם שטוק, ושאתה אומר לו רגע, נכון? רגע, תמשיך, שטוק? מה זה לא בשבילך? ששש. אפילו למשה רבנו, חזל אומרים שאומר לו שטוק, תעצור. עצמותו, לא? אה? סוג של עצמותו? כן, כן, נראה ככה, כן. למה לא מתעורר ודבר? כן, כן, עכשיו נדבר על זה. למה? שאמרתי לפני שבועיים, בזה נסיים, למה בעצם אליאל ואשר ססי שראו את הדברים ההזויים שכתובים בספר ההזיות של ויטל, למה הם התעוררו לזה ושאלו, משהו פה לא בסדר. ולמה אני לא התעוררתי לזה? שאלתי לכם שבוע שעבר. לפני שבועיים, למה? יש לכם תשובה פה לתת לי? פחדת עולה? לא, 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 זה לא פחד, לא פחד, כי אני לא מפחד. בארץ השטוחה לא פחדתי לדבר. וקורונה לא פחדתי. למה הם כן ואני לא? התשובה היא אחת. זה קשור לשם, אבל אני יכול להיות בן אדם שגם התחיל ללמוד בלי דעות קדומות, עדיין אין לו את זה. אתה מבין? אתה מבין? נו. למה? למה לפי דעתכם? נקריא. ואסביר כאן בקצרה, יש משפט שמבוסס על מאמר של חז"ל במסכת דרך ארץ. המשפט הזה מבוסס ואומר, כבדהו וחשדהו. זה שכחו כולם. על מי דיבר? על מי דיברו החכמים? לא על אנשים פשוטים, וכמובן לא על גדולי דור שמוסמכים בהוראה, פשוט ביותר. על מי דיברו? על בן אדם שאתה, יש בו דברים טובים, אבל אתה עדיין לא יודע מי הוא לגמרי. זאת אומרת, לא גדלת איתו אחרי 60 שנה, לא בדקת אותו בציציות. חמדהו וחשדהו. אני גדלתי מגיל קטן בעולם התורה. גדלתי על תפיסה שאני לא יכול להיות ביקורתי. כלומר, אין באפשרותי למתוח ביקורת או לשאול שאלות. לצורך הדוגמה, אדם שחי במציאות, שהוא חושב שחוץ מזה אין כלום, הוא מעולם לא חושב שיש משהו אחר. הרי למה ציירו לנו את הכדור המתגלגל הזה בארבע מהירויות שונות? למה? למה ציירו? כי יש עוד דברים שהם הסתירו. איך אני מסתיר ממך דבר? אני אומר לך שרק נהריה קיימת. אני אומר לך שרק תל אביב קיימת, אז אתה גודל כל החיים שלך בידיעה שיש תל אביב. ילד שגדל בבור, מה הוא חושב? שיש משהו חוץ מהבור? לא, הוא לא יודע מה כלום. חוץ מהגלגל הכדור המסתובב הזה, שמסתובב של נאסא המדומיין, תחשבו שאם היינו יודעים את האמת, היינו יודעים על עוד מקומות ועוד שטחים שיש בעולם. מה עשו לנו? לא אמרו לנו, יש זהב נסתר, רק אנחנו יכולים לגשת לשם. מה הם עשו? הם לימדו אותך שזה המקום שלך. ופה אתה גר, מעולם לא תחשוב שיש משהו מעבר. שאנחנו גדלנו בעולם הישיבות, זה מה שיש, הוא מעביר ההלכה, אלה הקבלה האמיתית, אנחנו לא לומדים שם כי זה דברים גבוהים, גדלנו על זה, אז ברגע שאני בא ומשיג, אז מה שאני אומר, לימדו אותי זה דבר גבוה. אני לא יכול, אתה לא תבין, זה לא דברים שאנחנו יכולים להבין. הבנתם מה, מה קורה פה? אדם שבמשך כל חייו נטמע ותמוע בתפיסה שפלוני לא יכול לטעות, הוא בגדר לא מכיר משהו אחר. אז הבנתי שההבדל ביני לביניהם, שהם הצליחו לזהות את השקר, הוא בדבר אחד חשוב מאוד, שהם לעולם, לעולם מסתכלים בעין ביקורתית, גם בארץ השטוחה. אני לא גיליתי את זה מעצמי. אם הייתי מגלה את זה מעצמי, לא היה לי אומץ לצאת את זה. זאת אומרת, לא גיליתי את זה מעצמי. מישהו בא ופתח לי, זה אותו סממן, אותו דבר. מישהו בא והעיר אותך. אבל אם זה היה קורה להם, הם אומרים, משהו פה, זה ארץ השטוחה. הבנתם? מה הם מגלים את זה? הארץ השטוחה, הם אומרים, כי יש להם עין ביקורתית. וזה מה שעם ישראל צריכים להיות. ואז מצאתי בחזל מפורש. אומרים, לעולם יהיו כל אדם בעיניך כליסטים. כולם יהיו בעיניך כליסטים. כולם. הוא כבדם, כי רבן גליה, כבד כולם. אבל בעיניי כולכם כליסטים. אתה גנה. מה, הרב שלי קודש קודשים. איך שם אושר לו? אה, אליה, איך אושר לו? רגע, יש מי את זה, רגע. איך הולך שם השירה? לא שואלים שאלות. לא שואלים שאלות. שימו לב, שימו לב. כל הדיבור שם, כל המקוללים, כדי לראות כאילו עכשיו הם שוחים באיזה מעיין נסתר. נסתר גם תוך כדי במשפט. שימו לב. לא שואלים שאלות. שמו. כל בעלי התלמוד היו טיפשים חלילה ששאלו שאלות. נענענע מילה. הוא מורמינו, מאיפה אתה אומר את זה? טיפשים, כי מי ששואל שאלות, שמו. אתה לוקח אותו למעלה כדי להגיד לו את התשובות. לוקח אותו בגלל שהוא שאל שאלות. אז אליאל פיניש, הבן של ארץ פיניש, מתווך 40 שנה, אל תשאל שאלות, כי ארץ פיניש ייקח אותך לתת תשובות. מה השם שלך, מיכאל? אתה אבא של הנגרות, אם תבוא ותעשה את לא יש השאלות, למה אתה תיקח אותו לתת תשובות? ומי שלא שואל שאלות. תהיו דבילים. אבא נותן לו.
עוד כמה שנים, מה זה יהפוך להיות? פיוט בליל שבת. בטח. הופך, עוד 15, עוד 50 שנה, מה קורה? פיוט בליל שבת. על זה לא שואלים שאלות. אם עכשיו הוא ירצה לשאול שאלות, מה יהיה? ייקח אותי השם, מה אני אשאל שאלות על הפלטוטה? מה שאומרים להם על האופן. בדיוק, אלי על כמה פעמים אמרו לך, יכול להיות שאתם צודקים, אני לא שואל שאלות. למה? התמאה לא להיות ביקורתי. הנה פה, זה התמאה של התמא הזה. אותו דבר, עכשיו בענייני התורה, בענייני התורה זה יראה לשם בסדר, כי זה לא מציק לו. אבל אני רוצה את כולם שהם גברים, כל מי שישבו שם בשולחן, שהרב שלו יגיד לו להתגרש מאשתו, שהיא האישה הכי טובה בעולם, שלא ישאל שאלות. אני, אבל שזה יגיע לעצמו, לא. למה אתה רוצה ככה? אבל שהרב שלו יגיד לו, תשמע, תגרוס ספר כזה, או תאמין. לא, לא שואל שאלות, כדי שלא ייקחו אותו לתת תשובות. בטח יגרשו, מה הוא בצפת שאמר לנשים תעשו לי מעשים כדי שיקחו ניצוצות זרע שלי. נשים שלא הביאו ילדים, אמר להם אתם לא מביאים ילדים כי אתם צריכות ניצוצות זרע שלי. יש כתב אישום, אפשר לשלם 30 שקל להוריד את כל כתב האישום. מזעזע, אני צריך להוריד את זה, אולי להקריא את זה. מזעזע את החושים, מסכנות, הם גם לא פעולות, כאילו גם הבעילה שהייתה וזה, זה הכל המותרות, זה אונס, אין יותר אונס מזה. אישה באה לבן אדם אומרת לו, אין לי ילדים, אתה אומר לה, בואי תעשי לי מעשה כדי שיהיה לך ילדים? ואתה מסביר לה למה, כי אני ואת תיקון מלמעלה משמיים? ואת מאמינה לו? מאיפה? מכתם כוללים כל זה יצא. מחר זה יכול להיות נשים של אחרים, אנחנו לא נדבר על זה. אתה מבין ניר? מה הבעיה נלחמים? איי. ועד זה הוציאו אותנו עוד בכנס. איזה תלמיד של איזה רב, לא ראיתי אותו הרבה זמן. כן. ואז אני עושה לו, מה? לא ראיתי אותך הרבה זמן, איפה אתה? הרב אמר לי לעבור לקריית גת, ושם אני צריך לעשות כמה דברים, ואז אני חוזר. מסכנים. לא שאל כלום. כי לא שואלים שאלות, שלא ייקח אותו לתת תשובות. נשמיע לכם הקלטה, 3 דקות ובא לסיים קצת צחוקים. היום התקשרו אליי לפתיחת המזל. אז תשמעו את ההקלטה לפתיחת המזל. איפה זה? איפה זה? מתי זה? באיזה שעה? הנה. שלום, שבעת המקובלים, אור הרשב"י. בקבר הרשב"י, רבי שמעון בר יוחאי, מה שלומכם? בסדר. שם, הכל בסדר. התקשרתי במיוחד לקחת שמות ובקשות לתיקון פדיון נפש והסרת עין הרע בעופרת שהרב אבוחצירא בעצמו עושה השבוע בקבר הרשב"י במירון. כן, כן. שמעתם בהקלטה זה אחד. בטח, בטח, ברור, את יכולה. בגלל המצב הקשה בעם ישראל, התיקון מסוגל מאוד עם השפעות קבליות חזקות לשמירה והגנה בזמנים האלה. וואי, וואי. פרנסה בשפע, פתיחת המזל, כל ישועה. וראינו אלפי אנשים שזכו לניסים גלויים מעל דרך הצור בזכות התיקון הקדוש. מה זה? זה בתיקון אחד... עכשיו השבוע זה נערך. אתם רוצה לרשום עכשיו את כל השמות? אני לא מבין למה היא לא עונה לי. הבנתי, זה הקלטה. זה בתיקון אחד? התפללו עליכם. כמה שמות תרצו להעביר? כל זה בתיקון אחד נעשה, כל הדבר הזה. אשריכם שזכות הרשב"י תגן ותשמור עליכם. אני רוצה לעשות בשבילכם משהו מיוחד ומועיל, ולקחת מכם את השמות באופן מסודר. אז אני מצרפת עכשיו את השיחה האחראית למירון, שתיקח את כל השמות והבקשות שלכם, שתזכו לאמת וישועה בזכות הרשב"י. הלו? שלום, מדברת גולדי מישיבת המקובלים במירון, מה נשמע? ברוך השם, אני פשוט קיבלתי שיחה מאוד מאוד מעניינת, כנראה זה היה הקלטה, נכון? כן. שמעתי כל כך הרבה ישועות בתיקון אחד. זה אמיתי? זה פועל כאילו? ברור. איך זה עובד בבקשה? כאילו, את שמעת את ההקלטה הזאת מה שהיא אמרה לי? אני פשוט חייב את זה דחוף. אני שואל, איך זה עובד כאילו? זה כל מה שהיא אמרה, זה נפתח המזל כאילו בתיקון אחד? יש בעצם פה תיקונים, אני לא יודעת למה אתה צריך, תפילה, אתה לא אמרת לי, אבל על כל מקרה, יש פה את פתיחת המזל, שזה אומר שכל שעה ביום מסוגלת לישועה אחרת. כן, אבל מי עושה את זה? הרב בכבודו בעצמו, הוא פותח את המזל? המקובלים שיושבים במירון, ברור, לא? איך הם עושים את זה בבקשה? כאילו הם... תתקן רכב באלחוטי. כאילו הם פותחים לי את המזל למעלה בשמיים, וכאילו אני רוצה להבין, כי זה ריגש אותי ממש. אני יכול לצאול אחר כך, הם בעצם עושים את התיקונים, את פתיחת מזל, את התפילות,
ובעזרת השם זה מאוד מאוד מסוגל לפתיחת מזל. אנחנו לא יכולים להבטיח ישות, אבל אנחנו כן יכולים להגיד שבעזרת השם זה לא להבטיח. אז רגע, אז בהקלטה שמעתי שזה רק מקובל אחד עושה את התיקון. עכשיו את אומרת לי שזה כמה מקובלים, כאילו, אז... לכל בן אדם יש מקובל שעושה את זה. מקובל שעושה את זה. לא 120 מקובלים. השמות מועברים למקובל אחד מתוך 120? אוקיי, אז את יכולה בבקשה להעביר את השם? בטח, מה השם שלך? זה כאילו קצת מסובך, אז קוראים לזה תעמך? תעמך מם. א' למד. אז סמאל בן לילית. בן לילית? בן לילית, היא אמרה לילית. בן לילית. אוקיי, למען הברכותך? שבעזרת השם, שנזכה להכחיד את ספר הזוהר מן העולם. היא נתקעה לי. סמאל בן לילית, אבל היא אמרה לילית. עכשיו יפטרו אותה משם. שהבורא יתברך, ישמח אתכם, בעזרת השם. צחוק עם עבודה זרה. כן, עושים צחוק על עבודה זרה. שנזכה לצאת מהבונקר פה, בעזרת השם, בקריה. ויהיה לנו בית הכנסת כמו שצריך לדרוש, ויבואו גם אנשים אחרים, כן. יש מושג כזה... עכשיו, נדב, אתה יכול לשלוח תמונה שהיה שיעור. תוכלו לעלות בקבוצות. כן. תעלה, אליה, תצלם. יש מושג כזה בברסלב... כן, רק אותי אבל. עם המסך ירוק. קיצור, יש מושג כזה בברסלב... ברסלבס, ברסלבס. ברסלב. כן. אז המטרה אצלם צריך באחד מן גם בסעודות שבת, הם הרבה פעמים שואגים כמו בעלי חיים, הם גם כמו חיות, עושים כל מיני קולות בעלי חיים. למה? כי אתם אנשים שרים, אבל לא לזאת הייתה כוונתי, אני רציתי שתהיו כחיות, ככה כתוב? לעמוד כל הלילה. ושיח ספרי קודש כאף, הוא כאילו ממש כמו בעלי חיים. חזק, אין ביט, רק העברה בנקאית עד סוף השנה, כי הם עושים מכסה, הגבלה של מכסה. שהבורא יתברך יברך אתכם בכל מכל כל. חבר'ה, לעזור לעמותה בעזרת השם, אנחנו, יש לנו תכנונים גדולים, כל אחד שיכול, באמת, באמת, מעשרות, הכל. לא ביקשתי יותר עם מעשרות, מעשרות שאדם חייב, שייתן לעמותה. גם ככה באדם חייב במעשרות, למה שילך למקומות אחרים? למה שילך לאנשים לא ידועים? הכסף הזה עובר מפה גם לאנשים שרואים, בעזרת השם. שמיתן לכם ברכה והצלחה, אמן. יאללה, ואני מבקש מכולם להתפלל עלינו, על כל העמותה, על כל הקהילה הזאת, שהשם ייתן לנו טוב.